היום ה-23 לחודש ספטמבר 1965, הקלטה עם כבוד שר... 22 חזור, הקלטה עם כבוד שר כ"ה באלול תשכ"ה, הקלטה עם כבוד שר הדתו דוקטור זרח והפתיק על הנושא הצלת יהודים והעלאת יהודים ארצה בתקופת 1940-41 בווילנה, קובנה ואולי גם שנגחאי. הרעיון נערך על ידי רב לוין, מהירות 4.75, שפה עברית. אז ברשותך, כבוד השר, יש לי שורה של שאלות. בעצם, טוב יהיה אם אנחנו רוצים לדעת כיצד פעלו הדברים. יש לנו כאן המאמר לפנינו ואנחנו מסתמכים, זה של יעקב אדלשטיין, המסע ומתן הראשון עם שלטונות ברית המועצות על יציאת יהודים מרוסיה בתקופת המלחמה. המאמר פורסם בגשר מספר 1 בסוגריים 42 ממרץ 1965. כאן בעצם המאמר הזה היווה את האתגר שפנינו אליך לרעיון, ויש לנו כמה שאלות ספציפיות למאמר עצמו. אבל אולי לפני זה כדאי פשוט בשביל רקע לראות כיצד הגעת לליטא. אני לא מדבר על הצעה טכני, זה ברור, יש לנו ספרות הפליטים מאז. מתי הגעת? מי קיבל אותך? אני שוב מדבר מבחינת תפקיד, אם היה איזה מינוי או זה היה המשך או רציפות התפקיד מוורשה, וכיצד נכנסת לעניינים בליטא, אם אתה עכשיו נזכר, לעניין של 25 שנה. בבקשה. מה אני חושב שזה? זאת? עכשיו לא שומעים? בבקשה. מפולניה לליטא התחיל להגיע בסביבות חולמי סוכות, תפשין, אורך תקף אחרי סוכות, תקף חולמי סוכות, תקף אחרי סוכות. אלה היו הפליטים שעזבו, ברחו מפולניה מפני חמת המציק, מפני הנאצים, לאחר פרוץ המלחמה. אני בעצמי יצאתי מוורשה ב-7 לספטמבר, כי שוורשה הייתה כבר במצור הנאצי, אבל הייתה עוד אפשרות בלילה של 7 לצאת דרך אחת, ויצאנו אז ברגל, המונים יצאו אז ברגל, בעיקר אנשים צעירים שנקראו ברדיו הפולני עוד במשך כמה ימים שיעזבו את המקומות שנכבשים על ידי הנאצים וילכו בכיוון בריסק כדי שם להתייצב לצבא. שם התייצבה החזית, חשבו ששם תתייצב החזית. ואני בין אלה, יחד עם עוד קבוצה, יצאנו אז מוורשה ברגל, 11 יום הלכנו ברגל, עד שהגענו ללוצק. מלוצק התגלגלנו ללבוב. בלבוב, אם נפשטה, מגיע השמועות, יותר נכון, שווילנה עומדת, פשטה השמועה, שאם וילנה עומדת להיות מסופחת לליטא. וילנה הייתה חלק מפולניה, כן. שבעקבות הסכם מולוטוב-ריבנטרופ, וילנה תסופח לליטא. ואז אנחנו הפליטים שבאנו ללבוב על מנת להבריח את הגבור דרך רומניה, רצינו להבריח דרך רומניה מרומניה לארץ ישראל, שלחנו שליחים לגבור פולניה רומניה, והשליחים חזרו שאי אפשר לעבור את הגבור. כן. אנחנו הלכנו בעקבות הצבא הפולני.
הצבא הפולני ברח אז דרך רומניה, ריץ שוויגל, כן, עם הרמטכ"ל. כן, הגנרל, כן. אז אנחנו גם כן הלכנו בעקבותיהם, רצינו לעבור. הראשונים שבאו לגבול עוד הספיקו מספר מהם לעבור. או זה אני שמעתי ש... הראשונים עוד הספיקו. אחרי חיים התחילו השלטונות הרומנים לשמור מאוד על הגבול, והשלטונות הרוסים מצד השני, כי הרי רוסיה נכנסה בערך בחצי ספטמבר, רוסיה כבר נכנסה לחצי פולניה, בהמשך להסכם ריבנטרופ מולוטוב. אז אם לבוב הייתה תחת השלטון הרוסי כבר, כשאנחנו הגענו לבילני. אז הם שמרו את הגבול מצד זה, ובמילא חזרו השליחים, אי אפשר לבוא בשמרו את הגבול. ואז תכננו מה לעשות. מי זה אגב אנחנו? אתה יודע, קבוצת פליטים, כמה פליטים שהתעצבו, היו נו... זה אני... משהו ציבורי היה או פרטי? או... לא, היו בין הפליטים עסקנים פוליטיים, מנהיגים פוליטיים. אלה היו הראשונים שברחו מהנאצים. מדוע אני ברחתי מהנאצים? אני הייתי בסגן היושב ראש, סגן הנשיא של האנטי-בויקוט קומיטט. שעבד נגד החרם הגרמני. בעד החרם, נגד הגרמני. אז הייתי בטוח שכשיכנסו הנאצים, אז יהיה הראשון לפרוד קרמן לידם. אז אחרי יצאתי עם אשתי שהייתה אז בהיריון, ויצאנו בידיו. אז התחפשנו דרך איך לצאת. בדרך, כשבאנו, הגענו ללודסק, ב-18 בספטמבר, נפגשנו עם הצבא האדום שבא מהצד השני, וכבש את לודסק. אנחנו הלכנו בדרך לחפש דרך. קרוב יותר לגבול הפולני. ומלודסק כבר באנו ללבוב, מלבוב נודע לנו שהדרך לרומניה היא חסומה. אז תכננו עם עוד כמה עסקנים מה לעשות. ואז הגיעה השמועה שווילנה עומדת להיות מסופחת. ואז עשינו אצלנו חישוב. חישוב זה אומרת, סתם כמובן ספקולציה מחשבתית. אם וילנה תסופח לריטה, והיות וליטה היא מדינה ניטרלית, איננה שותפת, כי הרי ודאי עם המלחמה, אז ממדינה ניטרלית נוכל לצאת איכשהו, נוכל לצאת אל ארץ ישראל, אתה משהו. אז חסומה הדרך לרומניה, נלך לליטה. זה לצפון, מהדרום לצפון? מהדרום לצפון. ונכנסנו מיד, לא, 40 מחשבות לא היו, אז צריך היה לעשות אומר ועושה, כי אחרת כל יום. אז תכננו, ישבנו, ובאנו לידי מסקנה שצריך ללכת וישבנו לתוך רכבת, היו עוד רכבות שערכו מלבוב זה היה בדרך לבוב, אני מניאר ברנוביץ' עד הרכבת, רכבות היו מאוד, ערכו מאוד לאט, והיו רכבות מסע, זה היה כבר השלטון הרוסי, זה היה ימים ראשונים שהם נכנסו, וכי ימיים היא לקחה לדרך, דרך שצריכה לקחת 8 שעות, כי ימיים ויותר, והגענו לבירמה. אנחנו הגענו, את אומרת, אני והקבוצה שבה הייתי, הגענו כמעט הראשונים לבירמה. אז כשעוד לא היה, ואז עוד לא היה גבול, כי הרי הכל זה היה פולניה, כן, פולניה שנרבשה. פולניה כבושה. פולניה כבושה. הם קראו לזה לרוסיה המערבית, כן. קראו לזה איך שהוא. ובאנו לבירמה, באנו לבירמה, כשבירמה הייתה כבושה בידי ברית המועצות. באיזה יום אולי אתה זוכר? אני חושב שאנחנו הגענו לבירמה עוד בחול המועד סוכות, עוד תקף יום אחרי סוכות. אני חושב שעוד בחול המועד. עוד בחול המועד. ממש מיד כשהגשת עצמו. עוד לא הייתי אז. עוד לא היה, אנחנו היינו הראשונים. אני עם אשתי ועם עוד. שלום פרסום, שותף אחת. כן. טוב, זה אני יכול להגיד. באותו זמן הגיע גם דוקטור קליימון, שכיום דוקטור סנה, גם כן לווילנה. גם כן. וזה שמעתי מלבון, אז הוא פרסם את כל הסיפור הזה בכנסת. טוב, זה אגב. בלבוב, כשמענו לבוב, היה... לא, לווילנה. כשנגענו לווילנה. בווילנה היה אז מצב בכלל, מצב קשה מאוד. בין הזמנים. בין הזמנים, מצב קשה מאוד, אי אפשר היה לקבל שום אוכל. ולא דירות, אבל בעזרת חברים של התנועה, שהשתייכת לחברים של החלוץ המזרחי בעיקר, אני עזרתי, הצגתי חדר, ובאתי יחד עם אחי ועם אשתי ואחי ואשתו, קבוצה, וכמה חברים שבאו, שהלכו לחץ. טוב, חיכינו כשבוע ימים, 10 ימים, עד שבועיים, עד שיביאו נעץ.
כשבועיים אני חושב, עוד היה לוקח עד שווילנה באופן רשמי סופחה לי. זה היה בעשירי לאוקטובר, אני חושב. בעשירי לאוקטובר, האמת. בכל אופן, מספר ימים, עוד שבוע ימים, שמונה ימים, תשע ימים, עד שווילנה סופחה לליטה באופן רשמי. ובאותו זמן המשיכו לבוא פליטים? באותו זמן, טיפין, טיפין. רק טיפין. טיפין, טיפין. לא, כנראה שלא רבים עשו את החישוב הזה, הספקלציה שהביאו מתוק סופר, לא אומר מילה זה תהיה. כי אחר כך זה התחיל זרם. התחל זה זרם כי שכבר סופחה. אז התחיל זרם לעבור את הגבול. ובימים הראשונים, בשבועות הראשונים, לעבור את הגבול היה קל. אחרי כן כבר היה שוב התחילו לשמור את הגבול באופן קפדני. כלומר, בזמנך כמעט כל אחד היה יכול, לא כמעט, כל אחד משמעת. כל אחד יכול היה להיכנס לביאו. כי הרבים עוד לא... כמובן הגיעו כבר אז פליטים למאותיהם, אבל אני לא חושב שאז הגיעו אליי. לא, יסי. שאלה שנייה, באותו זמן, ביחד עם הסובייטים, כשהם נסוגו, עכשיו אנחנו מתקרבים לכניסת הליטאים, יצאו איתם הרבה פועלים, בדרך כלל בעלי נטיות שמאליות, אבל גם סתם פועלים מבתי חרושת אלקטרית, ועוד כמה מקומות, לרוסיה. נסוגו איתם לכיוון רוסיה. זכור לך משהו מזה? זכור לי משהו, אבל אני לא רוצה לעסוק בעניינים שאני לא עסקתי בהם אז. לא, זה רושם עם היה... אני זוכר איזה עניין שאני בתחרושת על זה, טוב. לא, העובדה אני יודע, אבל אין לך שום דבר להגיד, זה טוב. כשהוא התאספו בווילנה במשך שבועות אחדים, במשך חודשיים התאספו, מספר די רב של פליטים. ביחד אני חושב הגיע מספר הפליטים שהגיעו לווילנה במשך החדשים. עוד חצי שנה הגיעו עוד פליטים. שעברו את הגבול. אז אני חושב שאני לא אגזים אם אמר בסביבה, העריכו את זה מ-12 עד 15 אלף או אפילו עד 20 אלף. אני חושב שזה גוזמה שאומרים 20 אלף, על בערך 15 אלף פליטים אולי הגיעו. וזה כולל את כל ליטא? אחר כך תדבר כל הזמן על הסכום הזה או ש... בעצם הסכום הזה יתפזר אחרי בכל ליטא. זה אותו הסכום, אתה אומר, הסכום המינימלי זה 12, ממוצע 15, הגיעו אלה שהעריכו זאת עד 20 אלף. יהודים? יהודים. אני מדבר על הכלים. דבר ראשון היה שהתחלנו הפליטים, בעיקר הסקנים שבני הפליטים, לעשות קצת כדי לסדר אותם שיוכלו לחיות, פרנסה. הקהילה בווילנה, הג'וינט מיד נכנס. איך הג'וינט הגיע, זה אני לא צריך לספר לך, יהיו לכם ביקורות יותר טובים. לא, אבל איך אתה ראית אותם? אני ראיתי אותם אחרי כן. בווילנה הורגנו מטבחים בשביל פליטים. אורגנו מטבחים שטפלו בזה הקהילה היהודית בווילנה והג'וינט, נציגות הג'וינט בווילנה, מה הייתה נציגות? ואחרי כן, אני חושב שגיטרמן היה אז כבר. בא הג'וינט מפולניה, שאחרי כן חזר לפולניה. הוא היה חכה גם, נדמה לי, בזמן הכיבוש הגרמני. כן, כן. כי מדבר שהוא הגיע, זאת אומרת, אני אדרך בחוב, בחוב אופן, ליטא גופה אחרי שן, כפי שרפשר, הגיע מן אמריקה, בקלמן. ואני, לי היה עיסק עם בקלמן, בפני שהיא לי היה עיסק בקשר לעלייה. כן, על אותו תזכיר, אז זה נצחק. עכשיו, עוד שאלה אחת. אז מביאו לי... בקשר הפוגרום, אתה זכור לך? לא. לא רוצה לסת מהעניין שהיית. טוב, בווילנה התרכזו גם שני סוגי פליטים. התרכזו למאותיהם, ואולי הרבה יותר מאשר מאות, חלוצים, מי קיבוצים. מפני שאלה היו ברגע שהתחילו לזוז פליטים, אז קיבוצי הכשרה שהיו בקרסים, קל היה להם לעבור, עברו מיד את הגבור והתרכזו בווילנה. קבוצה השנייה יותר מאורגנת היו ישיבות. ישיבות שהיו בקרסים. זה היה קרסף צחוניה. שפולניה, כנסת צחוניה, שפולניה, זאת אומרת, בפולנית, אלה מהאזורים המזרחיים של פולניה. כנסת צחוניה. אז אלה שהיו בברנו ושוב בפינסק ובקלצק, הישיבות משם באו כמעט במילואם, עברו את הגבול. מיר גם כן. מיר, כמובן, מיר ראשה. שתי קבוצות היו אלה מאורגנות.
ישיבות וקבוצות חלוצים. אז אתה חושב שהישיבות היו יותר מאורגנות? יותר מאורגנות. ישיבות באו כמעט על ראשי הישיבות שלהם ועל... מעניין. זה נכתב על זה משהו? מעט מאוד, מעט מאוד. והקיבוצים היו חלוצים בה. היות בין העסקנים שבאו לוילנה, היו כמה עסקנים שהם היו מראשי המשרד הארצי ישראלי שבוורשה, ואלה היו דוקטור קליינבוים שהיה סגן נשיא, ואני ודוקטור קליינבוים שנינו היו סגני נשיא של, סגני היושב ראש של המשרד הארצי ישראלי בוורשה, בפרזידיום. היה גם אברום ביאלופולסקי, הוא היה בחוף מהמשרד הארצי ישראלי שלושה, והיה המנהל של המשרד הארצי ישראלי בפולניה, בוורשה, שפר. אז מיד עם בואנו יסדנו בוילנה, משרד ארצי ישראלי לעניין הפליטים, ושלחנו, וחיכינו איך להודיע לירושלים, וברגע הראשון שנפתח הדואר, זה היה אחרי כשבוע, 10 ימים אחרי שבאנו, השני באתי לוילנה, נפתח הדואר, ברגע שוילנה, הליטאים נכנסו לוילנה, באותו יום נפתח הדואר. שלחנו מברק, נשלחנו מברק לארץ ישראל, לסוכנות, שכונן פה המשרד הארצי ישראלי, בהרכב, קליינבוים ורפטיק אברהם ביאלופולסקי ורפאל שפר כמנהל שידענו את זה בטריה ועל זה קיבלנו אחרי מהם אישור ואנחנו אז כבר אושרנו על ידי הסוכנות כמשרד הארצי ישראלי כעבור זממה קיבלנו גם אישור רשמי מהנציב העליון שאנחנו, שניים מאיתנו, זה היה כבר אחרי, הראשון עוד לא, אחרי שנסעו השניים מהשלושה האלה, ביאלופולסקי וקליינבוים נסעו, בעלייה הראשונה, נשארתי אני ושטופקביץ' וקיבלנו אישור מהסוכנות, שאושר על ידי הנציב, שאנחנו מייצגים את הסוכנות לענייני עלייה בליטא. זה היה כלל תמיד שהנציב העליון מאשר. אני מניח שזה היה כלל תמיד, ואני מניח שזה מיוחד אולי היה חשוב לנו פה, כדי שנוכל כלפי הקונסול, יהיה לתנו איזשהו סמכות. הקופנים זה היה... זה היה לא המשרד ארצי ישראל הראשון, הרכב הראשון, הרכב השני, דרפק שפקביץ'. אני מיד אומר לך מדוע לא הראשון. המשרד ארצי ישראל הראשון, מיד שהתכונן, זה הייתה נקראת... משרד ארצי ישראל לענייני הפליטים, או ועדת לענייני פליטים, התחלנו מיד לטפל בשני... מה זה חייב לטפל? הנחיות, קני מידה? מה היה הטיפול שלנו? א', התחלנו לארגן את החלוצים בקיבוצי הכשרה, כדי שלא יתפזרו כל אחד, ואנחנו לא רצינו שהם ילכו למטבחי פליטים ויכלו כמו... יאללה, פשוט לתת להם מיד גם עבודה וגם... זה דבר שני, התחלנו לארגן קבוצות צעירים בקבוצות לעליית הנוער. עם ילדים עד גיל 16 שלארגן אותם כמועמדים לעליית הנוער. אבל כבר ידעתם שיהיו לכם אפשרויות? חשבנו, אנחנו משכנו כאילו היינו בוורשה והתחלנו להמתיר על סוכנות שישלחו לנו סרטיפיקטים. סרטיפיקטים מקום שאפשר להציל, סרטיפיקטים של הצבא. ואמנם קיבלנו מיד מספר סרטיפיקטים. שפירו ודופקין עמדו אז בראש המחלקת עלייה, וניצרנו את, כמובן, את הקשרים האישיים שהיו לנו, טוב, אני משפירו הייתי, ודופקין, שפירו דופקין, והתחלנו מיד לקבל סרטיפיקט. ומאז אישור על ההכשרה, עניין הסרטיפיקטים היה בידי שפירו, עניין ההכשרה בידי דופקין. התחלנו לבקש גם תקציב להכשרה, וגם... והתחלנו ללעד את העניינים כמו שמנהלים ברגיל. אבל אני מבין, רק בעצם אז עלה מעמדכם בעיני הפליטים, שהיה לכם משהו ביד, סרטיפיקטים. בהחלט, בהחלט, מיד היה לנו סטטוס. ואיך היה לפני זה? איך הכירו בכם לפני זה? הכירו בתוקף היותנו מנהיגים יהודים מפולניה, הם הכירו אותם. למשל, הקיבוץ הזה בטרטקי, אני זוכר, גם אני הייתי שם ברחוב טרטקי היה, בסובוץ'. כן. נמונה, בסובוץ'. יש חבר'ה צעירים, טוב, אז המנהיגות שלהם, הם הכירו בך מבחינה מוסרית מיד. נניח למשל, אנשי החלוץ המזרחי,
ידעו שאני ראש משרד של החלוץ המזרח, הייתי בוורשה מראש העיר, אז מיד באו אליי באופן אישי ואני ארגנתי אותם. ארגנתי את המארגנים, היו לי גם עסקנים, ואותו הדבר. אבל כאן הרי בתוקף זה... של החלוץ... של כולם הייתם, הרי משרד זה כבר... מכולם, שכולם. אז איך הכירו בחיים? הכירו בנו מפני שאנחנו היינו מראשי המשרד הארצי ישראלי בפולניה. אז ממילת נהו אלינו, כל מי שהיה אלו שחר, נהו אלינו, ואנחנו ארגנו אותם. ואתה אומר לארגן, לארגן היית צריך אמצעים... טוב, מה זה התארגנו? מצאנו את הצעירים מכל התנועות החלוציות, וכנסנו אותם, ונתנו להם הדרכה, והם הלכו וחיפשו דירות, ושכרו דירות, או משקים, היו גם משקים וחקלאים. ומשקים, והכניסו שם חלוצים, וארגנו קייטרינג שכמו שיחיו ביחד, ויעבדו וירוויחו. וגם כדי שיוכלו יוכלו... אז מה, זה היה ייעוץ רק, או שגם אתם אימנתם להם את זה? אימנו אותם ארגנו, כמו שקומק, פה מה שמארגנים היה, אתה יודע, איך מארגנים היו? כן, אבל... חיפשנו גם כספים. וחיפשנו כספים מקומיים ומארץ ישראל ומארצות אחרות. זהו, העמידו... חיפשנו, הגיעו לנו כספים מכמה מקומות שפנו עליהם, והגיעו לנו כמה... עוד לפני הסרטיפיקטים הגיעו כספים. עוד לפני הסרטיפיקטים הגיעו כמה כספים וגם סרטיפיקטים. סרטיפיקטים הגיעו לנו בשביל העסקנים, והגיעו לנו סרטיפיקטים בשביל חלוצים, והגיעו לנו כמה סרטיפיקטים גם מסוג של עליית הנוער. והתחלנו לארגן עלייה. בעצם למעשה, יכול ארגן לעשות את לאחר שנפתחה דרך וילנה קובנה. תקף כשהליטאים נכנסו לוילנה, עדיין, בחודש הראשון לא היה קל לנסוע מוילנה קובנה. גם אחרי כן היינו צריכים לקבל היתרים. אבל קיבלנו היתרים, אז בכל אופן העסקנים קיבלו היתרים, התקשרנו מיד עם ראשי הציבור המקומי. הראשון שבא מחוץ לארץ אלינו זה היה רב לורק. מחוץ לארץ. הוא היה בלטביה. בלטביה. הוא היה הראשון שהגיע כדי מלטביה, קיבל כנראה לליטא, והוא היה הראשון שביקר אותנו, והוא התחיל... עוד לפני העסקנים הליטאים. אני חושב, ממש אותו יום, אפילו לפני כן. והוא התחיל לעזור לנו בקשירת קשרים עם ירושלים. ומיד העסקנים הציבוריים בקובנה, אלה שבליטא, גם כן, אבל לא יכלו לעזור לנו הרבה. יחד איתנו הגיע לוילנה הרב רובשטיין. הרב רובשטיין היה בדרך מהקונגרס הציוני, וגם כן התגלגל בדרך עד שהגיע לוילנה. בימים הראשונים, אז ככה כשהסובייטים נכנסו, הסתתר כמה ימים. אבל מיד אחרי כשהליטאים נכנסו, יצא מהרב, וגם הוא כמה שיכול היה לעזור לנו בקשרים, בקשרים עם העולם, בקשרים פה. אבל כמובן, אלה שיכלו בעצם לעזור לנו היו ראשי הציבור היהודי הליטאי בקובנה, ואלה שמחוץ לארץ. אז הרב נורו, טוב, היינו עמדנו מיד בקשר עם אנשי המשרד הארצי ישראלי שבקובנה הליטאים. רובינשטיין וגרפינקל ובריק, ומה עשינו? כשנפתחה הדרך וילנה ליטא, אז פתחנו את המשרד הארץ ישראלי לענייני הפליטים בתוך המשרד הארץ ישראלי הקבוע שבקובנה. ואותו בריק שימש גם לנו מנהל. בעצם שפר היה המנהל הראשון, אבל הוא גם כן עזר לה. כלומר, זה היה משרד בתוך משרד. כן, בתוך משרד. בתוך המשרד הזה היו בעצם שלושה משרדים. שם היה משרד ארץ ישראלי הליטאי, שם היה הייס, בראשו עמד רוזובסקי, הוא נמצא פה. ובאותו מקום היה גם המשרד הארץ ישראלי לענייני הפליטים, שהתנהל לכתחילה על ידי שפר, ואחרי שהוא יצא על ידי אותו בריק שהיה גם פה וגם שם, והיו לנו גם פקידים מיוחדים שלנו. היה לנו פקיד מיוחד שלנו, שהוא בעצם נהיה למעשה, זה היה רוזנברג, נמצא גם כן בארץ ישראל. הוא נמצא בארץ ישראל רוזנברג, לא? רוזנברג, אני לא זוכר שם. רוזנברג. ואחרי כן עבד בהסתדרות. אני יודע איפה הוא עכשיו. מה הייתה חלוקת העבודה ביניכם? המשרד הארץ ישראלי לענייני הפליטים התנהל לכתחילה על ידי שלושה אנשים כמנהל שפה. אחרי שעלו, בין הראשונים עלו דוקטור קליינבוים ואברהם יאופולסקי ושפה, סוכם שאני אשאר עוד בחלוקת סרטיפיקטים הראשונה, סוכם שאני לא אקח סרטיפיקט, אחי קיבל סרטיפיקט אז, סוכם שאני אשאר תמורת זה, אני אשאר עוד עד כי היו הסרטיפיקטים היו שם סקדולס, עד הסקדול הבא
כדי שאוכל לנהל את המשרד הישראלי. ואני השארתי יחד עם צורף, במקום אברהם ביאלפולסקי צורף עליי שופקביץ'. כלומר, זה מהמחנה הפועלים. כן, כן, כן. ואנחנו נשארנו אחראים למשרד הארץ-ישראלי. בקובנה כבר. ופקיד שלנו היה רוזנברג, שהוא נהיה למעשה, תחת השגחתו של בריק, אבל הוא בנהיה למעשה. והיה לנו לעייני החלוצים, לעייני השאר החלוצים, היו לי שני מזכירים, שהם אחד שלי שיהיה איזי גראודנץ, והשני גלר, איזי גראודנץ מהחלוץ המזרחי, וגלר מהשומר הצעיר, הוא נמצא פה בארץ, גלר נמצא פה בארץ, באיזה מקום, באיזה קיבוץ. וזה היה משרד הישראלי לענייני הפליטים, שעשה את פעולתו ביקום. הפעולה הראשונה שעשה המשרד הישראלי, זה היה לרקי סרטיפיקטים, לקבל סרטיפיקטים ולחלק אותם, ולהשתדל להעלות את אלה שהיו להם סרטיפיקטים. הקושי ש... מי קודם ומי אחר כך? מה? מי קודם ומי אחר כך? החלוקה של הסרטיפיקטים נתנהלה לפי אותם הכללים שהיו קיימים בוורשה. זאת אומרת ככה, סרטיפיקטים חלוציים התחלקו בין חברי התנועות החלוץ שהתרכזו שם על המקום בקיבוצי עכשיו. סוג שני היו סרטיפיקטים, סוג ב' זה נקרא שדרישות, אז אלה לא אותם שנדרש. וסוג שלישי לעסקנים, אז אנחנו חילקנו לעסקנים ושלחנו את העסקנים. וסוג רביעי היה להניע את הנוער, כמה סרטיפיקטים נתנו לנוער, לצעירים שעלה בידינו להרכיז אותם בקבוצות ועברו איזה הכשרה חודש, חודשיים כדי לה... אלה ארבעה סוגים. קיבלנו העלייה... סתם פליטים? סתם יהודים מפולים? הגיעו כל כך מעט סרטיפיקטים שלא היה. לא, זה... טוב, סתם פליטים התחילו לחפש דרך לויזות לכל מקום שאפשר. לצאת, לצאת. אם אני אצא... איך שאתה... הקושי הראשון היה שכדי לצאת מליטה, קיבלנו סרטיפיקט. הסרטיפיקט הזה היה קונסול בריטי היה בקובנה, פרסטון היה שמו. והקונסול הבריטי הזה, לפי הסרטיפיקטים, נתן את הוויזה. נתן ויזה לארץ ישראל. כדי להגיע לארץ ישראל, אפשר היה אז להגיע, הייתה דרך מליטה, שהייתה סגורה ומסגרת מכל הצדדים. אפשר היה להגיע דרך לטביה, דרך ללטביה, אם אז צריך היה לקבל ויזה טרנזיט ללטביה. מלטביה אפשר היה ללכת במטוס. לשוודיה, לשטוקהולם, ומשוודיה להולנד, ומהולנד דרך פריז למרסיי, וממרסיי באונייה לארץ. זו הייתה הדרך המסומנת הראשונה. הרב נורוג ז"ל עזר לנו בהשגת הוויזות טרנזיט ללטביה. זו הייתה העזרה הראשונה החשובה ביותר כדי להגיע לריגה. אבל כדי להגיע הלאה לשוודיה, אז קיבלנו את האפשרות, את הוויזות שוודיה וכו'. הקושי שבדבר היה שליטה... לא בהתחלה לא נתנה לצאת לאנשים צעירים, אפילו לא לפליטים. אין לי ידיע מדוע, בטח היה באיזה הסכם שלה עם רוסיה, שלא תתן לאנשים צעירים כדי שלא יוכלו להתגייס לאיזה צבא, לאיזה מקום. אז הקושי שבדבר היה, זה דבר אחד. דבר שני, הקושי שבדבר כדי לצאת, אי אפשר היה לצאת לפי פספורט פולני. היו לנו פספורטים פולניים, אבל לא פספורט חוץ לארץ פולני, עוד לא היה הסדר. אז צריך היה לעשות איזשהו ליידמאס, מה זה כאן ליידמאס? ליידמאס זה רישיון. רישיון ליטאי, ועל זה אפשר היה לקבל את הוויזות. אבל כשהגיעו לגבול העלייה הראשונה, הקבוצה הראשונה שיצאה, שלחו אותם בחזרה מפני שאלה שהיו בגיל צבא. ביניהם קרעים באום, ביניהם שפר. ‫ואני שלחו, עדיין לא עבר את גיל הזה. ‫שלחו אותם בחזרה ולא נתנו... ‫מהגבול הלטבי. ‫מהגבול הליטאים לא נתנו לצאת. ‫הליטאים לא נתנו, כן, כן. ‫משום כך התחילה פרשה הראשונה ‫לעשות פספורטים של גיל יותר גבוה. ‫זה לא לפרסום. ‫לא לפרסום, טוב. ‫אני מבקש למתיקה את הפסקה הזאת ‫עד סוף ההודעה הזאת, ‫לתת את זה בפסקה מיוחדת.
אם היה ברור שצריך היה לעשות איזה שורך, לא דברים שלא בסדר לפי השנים, דברים שירשו לעצמם במה כדי להישאם הצלה. יעשו גם דוקומנטים כאלה שצריך... מי עזר לכם בזה? שוב? זה הכל בשביל... כן, במאמצים רבים... במאמצים רבים השגנו דוקומנטים, השגנו לפי גילים מתאימים, ורק עכשיו בשיירה השנייה... סוף ההגבלה. והתחילו לזרום עלייה ראשונה. מטוס ראשון, מטוס שני, זו הייתה... וניצלנו את הסרטיפיקט... שוודיה הולנד מרסל. עד... זה נמשך עד האינבזיה של הולנד. ברגע שהייתה האינבזיה של הולנד, נפסיקה הדרך הזו. כי אי אפשר היה משטוקולום להגיע לפריז, ראשית כל, אם לא דרך הולנד. שנית, מיד אחרי הולנד הייתה גם האינבזיה של צרפת. אז נפסיקה הדרך. בדרך הזו עלו ויצאו, עלו לארץ ישראל ולמקומות אחרים, כפי הערכתי, אולי ככה מיידיש. רובם לארץ ישראל, בחלקם למדינות אחרות, כאלה שקיבלו ויזות למדינות אחרות. היו כמה פליטים שהיו להם קשרים עם קונסולים ועם מדינות, וקיבלו איזשהו, מה שהיו קרים אז, אנד ויזה. אנד ויזה סופית. כן. ברגע שהייתה לו איזשהו אנד ויזה לאיזשהו ארץ, אז כל יתר הקונסולים נתנו טרנזיט. אבל בזה אתם לא טיפלתם בארצות אחרות. אנחנו טיפלנו אז בעיקר, רק בויזית לארץ ישראל, בויזית לארץ ישראל, בטרנזיט ובדוקומנטים. בדוקומנטים של יציאה. דוקומנטים שעל סמך זה אפשר יהיה לצאת. כמובן, עזרנו מדי פעם בפעם, גם לאנשים שהיו להם ויזית למקומות אחרים. אבל... ראיתם את זה כעידוד להצלה. כעידוד להצלה. אם עד כמה שיכולנו, אני יודע כך שיראינו מישהו. זה הייתה, זה היה הסקלו הראשון. זה נקרא הסקלו. בסקלו הזה היו לנו די צערות בחלוקת הסרטיפיקטים, כי אף פעם לא יכולנו למלא את עצור כולם, וכמובן צריך היה לתת רק מעט מן המעט, ובתור עמדו הרבה, והיו דברים שרוגז רב, בעיקר אני זוכר, את הרוגז שהיה לנצל סגלוביץ', על שנתן את הסרטיפיקט ליוזון, ליוסמן, ולא לסבר, לא, הוא חשב שהוא ספיר יותר גדול, ואנחנו הסברנו שאנחנו, או לניימן, הוא חשב שהוא צריך לבוא או במקום ניימן או במקום מיוזר. אנחנו הסברנו שאנחנו לא באנו לפה להעריך לתת הערכות לסופרים, אלא התחשבנו גם בעבר הציוני, בזה, בכל גם כזה, כי היו לנו מספר סרטיפיקטים של סופרים, מספר בשביל הסקנים, גם בין הסקנים היה רוגז, נתנו להסקן זה, לא להסקן זה. הייתה לכם איזו מועצה אחרים שעזרה לכם? לא, תואר משרד ארץ ישראל בין שלושה, ואנחנו חלקנו. לא הייתה לנו שום אפשרות לעשות מועצות. העבודה שלנו בסקדול הראשון זה הייתה אם כן, א', ארגון ההכשרה, ב' חלוקת, השגת כספים להכשרה ולעזרה בכלל, למועמדים לעלייה, ג', השגת סרטיפיקטים, ד', חלוקת הסרטיפיקטים, א', השגת אמצעים ליוצאות הדרך בשביל העולים, לא, רובם לא היו להם, השגת אמצעים ליוצאות הדרך, ואף להשגת טרנזיט ויזות, השגת איזיין, השגת דוקומנטים, עשיית הדוקומנטים כדי שיוכלו לצאת. ניצלתם את כל הסקיזוד הראשון? ניצלנו כמעט את כולו. נשארו כמה סרטיפיקטים, היה מקרה למשל מראש ישיבת מיר, קיבלנו גם בשביל רבנים, ראש ישיבות שפירו שלח לנו במיוחד מספר סרטיפיקטים בשביל רבנים וראש ישיבות, ביניהם רב חיים מייזל גוג'נסקי, ביניהם הרב רובשטיין. אז הרב רוג'נסקי לא ניצל את זה, וגם הרב רובשטיין לא יכול היה לנצל מפני שלא יכול היה להשיג דוקומנט כדי לצאת. הוא היה מבוגר? השאלה הייתה אחרת, זה היה עוד אחרי כן, זה בעיה שאני אעמוד עליה. אנשי ליטה ואנשי וילנה נחשבו כאנשי ליטה, שמוכרים לא יכלו לזייף דוקומנטים שלא כזה. אז הרב רובשטיין לא יכול היה להשיג דוקומנט שאיננו דוקומנט ככה 100%, וכל אחד הכיר אותו.
אז לכן לא יכול היה לצאת. אותו הדבר הרב חיים אינסטרדוג'נס. אבל אמר, היו מבוגרים. כן, אבל היו... בכלל לא לפליטים, לא לפי ליידמאס, שהוא בן שאיננו ניתין ליטאי, בכלל אי אפשר היה לצאת. אפשר היה אז לצאת לפי דוקמנט שהיה שהאדם הזה הוא שטאטלוס. אזרחי ליטא ותושבי וילנה נחשבו כאזרחי ליטא מיד. אז אולי לא... להם הכלל לא נתנו לזה. הקפיאו את ה... את כל היציאה. ליהודים רגילים? ליהודים, לאנשי ליטא לא. רק פליטים שיכלו לקבל דוקמנטים שהם מחוסרי משוללי ליטינות, להם נתנו לצאת. אם לא היה בגיל צהר... אני מבין, אבל למשל, אם לי היה סרטיפיקט, אז לא היו נותנים לצאת? לא, לא. כי אני נולדתי בליטא, כי אני... ניתים פה ליטאי. לפי איזה דוקומנט יצאת? לא, אני אומר... לא, לא, לא נתנו לצאת. אני שואל. לא נתנו לצאת. לא נתנו לצאת. לא נתנו לצאת. למשל, הלל פרדמסקי היה מראשי החולי סמלחמה. היה לו סרטיפיקט מלפני חי. עוד מלפני פרוץ המלחמה, כי הוא היה כבר תוכנן עלייתו לפני חי. היה לו סרטיפיקט, לא יכול היה לקבל דוקומנט. יש לו פה אח בקיבוץ. לא יכול היה לקבל דוקומנט. ניתיני ליטא לו. אלא מה, היו כמה ניתיני ליטא שקיבלו דוקומנטים שהם שטאטלוס. אבל לא מוכרים. אבל לא מוכרים. לא מוכרים, כן. אילו שבס, כי לא יכול היה לקבל דוקומנט כזה, או היה מוכר. או הרב איזה רבן. אגב, היו גם רבנים וראשי ישיבות שלא רצו לתת, מפני שלא רצו להשאיר את הישיבות או את הציבור שלהם. רב חיים מטרגוג'נסקי לא רצה לצאת. הוא הרציק את הסרטיקט, הוא לא רצה לצאת, כי הוא עמד אז בראש ועד הישיבות, וכל הישיבות שהגיעו, הוא התמסר לעזרה התם ולארגונה. הזרם הראשון נגמר עם הפסקת הדרך. הפסקת הדרך? דרך חולות. דרך חולות. היות ובראשי המשרד הארץ ישראלי שאמרתי, ואותה השלישייה שניים מיד עזבו בחודשיים הראשונים. אז היה הסכם מוסכם לפי החלטה שאני אשאר ואני אנהל את העניין עוד תוך כדי הסקלו השני, כדי לא להשאיר את העניינים ככה, ואני אשפקם בשני העניין. ברגע... לא היה שום שלישי בורר ביניכם או... היה שלישי, כן כן, תומקביץ'. הוא נמצא היום בתל אביב, היה זממה. כי נציג הציונים הכלליים. הלו, היום וו כסלב, תפשין כבב, השלושים ב-11, 65, המשך הרעיון עם שר הדתות דוקטור זרח ורהפטיק על הנושא יהודי ליטא בזמן מלחמת העולם השנייה, נושא משני פליטים יהודים בליטא במלחמת העולם השנייה, תקופת וילנה. המראיין דוב לוין, מהירות 4.75. כבוד השר, בפעם האחרונה אנחנו הפסקנו בצד המעשי של העלאת הפליטים, כשנפסקה הדרך שוודיה, הולנד, מרסל, עקב הפלישה של הנאצים לשם, התחילו לחפש דרכים אחרות. באותו הזמן גם חלו שינויים במשרד הארץ ישראלי לפליטים, ואדוני נשאר לבד עם שופקביץ' שטומקוביץ' היה כאילו השלישי. מה הייתה אז הבעיה העיקרית? אני מבין להמשך. הבעיה העיקרית אז היה, נפסיקה הדרך, לא אי אפשר היה לצאת. אז מפני שהדרך היחידה היה דרך לטביה, שוודיה. זו הייתה הדרך היחידה הפתוחה. לא אי אפשר היה לצאת, לא דרך פולניה. הרי ליטא נמצאת בין ארבעה צדדים. בצד אחד פולניה, שם היו הנאצים וכיבוש נאצי וכיבוש רוסי. מימין
ברית המועצות, מצרימו גרמניה. היה רק דרך אחת, המסדרון הזה. המסדרון הזה נסתם, אז לא הייתה דרך לצאת מזה. מה התרכזו אז הפליטים בליטא? לקבל כל מה שאפשר, ויזות. זה היה עוד לפני שליטא נכבשה על ידי ברית המועצות, עוד תקופת זמן. ואז חשבנו פשוט, ישבנו ותכננו מה לעשות, נכין לנו ויזות. נכין לנו דוקומנטים וויזות, יהיו בכיסאינו. יבוא זמן, נראה איך אפשר לצאת. אני קראתי לזה, הגדרתי את זה, לחפש אנד ויזות. ויזה סופית באיזה מקום. וטענתי עם חבריי, טענו, אם תהיה לנו איזו שאנד ויזה, אז אחרי כן נוכל לחפש דרך של טרזית ויזות. כפי שאמרת, הזכרת זאת כמדומני כבר, הרי ככה, ראשית כל צריך היה להצטייד בדוקומנטים. ואז דוקומנטים פספורטים. איזה פספורטים? אנחנו פליטים. אז יכולנו להשיג רק אז הקונסוליה הפולנית בקובנה הוציאה לפליטי פולניה דוקומנט זמני, כן פספורט. היה, יש עוד, למטה יש עוד הדוקומנט הזה על העמודים. בקיצור נמרץ השם, שם המשפחה וכולו, וזה על הדוקומנט הזה אפשר היה לקבל איזה אנד ויזה, אם הקונסול רצה. כי זה היה במקום פספורט זגרניסטי, במקום דרכון חוץ. דרכון חוץ לארץ של הממשלה הפולנית. של הממשלה הפולנית. זו הייתה הקונסוליה הפולנית, שהיא הייתה, המשיכה להיות קיימת, למרות זה שדבר שכבר היה כבושה, ופולניה כבושה. כן, הדבר הראשון היה שהפליטים הפולנים בפולניה התחילו לקבל את הדוקומנטים, להוציא מהקונסוליה. שיהיה לנו דוקומנט כזה. גם כן, ואחרי כן חיפשנו אנד ויזות. פה אני רוצה איזו דיגרסיה בקשר מי לקח את הדוקומנטים. אנחנו כמשרד ארץ ישראלי נתנו הוראה לחלוצים, לציונים שעמדו איתנו בקשר, תוציאו דוקומנטים. תוציאו דרכונים, אלא נקרא זה דרכונים במרכאות, כי זה היה דרכון זמני, כן, שיהיו בידכם. למרות שזה לא ארץ ישראל. הדוקומנט לא היה לאן, הדוקומנט היה דרכון לצאת, דרכון שאין כן תעודת זהות, שעל סמך הדרכון הזה אפשר היה לקבל אחרי כן ויזה מאיזשהו קונסוליה. הדרכון כמובן עלה קצת כסף, לא הרבה, אבל בכל זאת זה היה כסף. היה להדין ודברים עם קבוצה מסוימת שלא הייתה, לא עשתה את העניין, זה היו בני הישיבות. הישיבות שהיו בזורות אז בפולניה, בליטא או בווילנה או באורליטא, כל ישיבה חיפשה לה מקום איפה לשבת ללמוד. הישיבות שכמה וכמה מהם היו באו על ראשי הישיבות שלהם, לא איבדו אף רגע זמן. ברגע שהגיעו לליטא, מיד חיפשו דרך איך למצוא מקום לשבת ללמוד. והשתדל להספיק את ההספקה המימלית ולשבת ללמוד. הישיבות היו כל כך עסוקים בלימוד הרגיל שלהם, שלא שמו לב לכל הבעיה הזו איך לצאת, מלבים לצאת. יוניש הייתי מקורב לישיבות, לא עושה ישיבות. ראיתי בזה סכנה שהם לא משתדלים להשיג, לעשות דרכונים ולהשתדל לצאת. הלכתי לרב חיים איזור גרוג'צקי, שהוא היה בעצם ראש ועד הישיבות. הייתי בכלל נכנס אליו, בא ונכנסתי תכופות לשוחח על עניינים, ענייני ציבור. ופעם ישבתי אצלו בשיחה אולי כ5-6 שעות, כל אחר הצהריים. והיה כבר אז חולני, כבר נפטר אחרי זמן. אבל היה מאוד עיר, הוא מאוד חי את חיי הישיבות, והייתה בכלל חיים ציבוריים, והוא עסק הרבה לעזור להם להגיע לידי אפשרות שיוכלו לשבת ללמוד. ושוחחתי בשיחה ארוכה מאוד, הסברתי לו, הרי אנחנו יושבים על הר געש, ובין גרמניה הנאצית ובין ברית המועצות, וצריך לברוח מכאן. אז אלה הפליטים, אלה שאפשר, אבל הפליטים, מה הם יעשו פה? ואם אפשר, צריך להשתדל.
להציע אותם מכאן. להציע אותם מכאן, טוב, ואז איך יוצאים? אבל לפחות להשתדל לעשות להם דרכונים, להשתדל בדבר ויזות, בטרוזות. הוא היה לא ספקני, אמר, מה זאת אומרת להכין דוקומנטים ואחרי יפס ויזה רוצה להשתובב בחוצות והפליטים כך הסתובבו. כן, כן. צבו על להיות קונסולה ולכל מקום. כן, זה אני זוכר. אמר, מה, בני הישיבות הסתפרו ומה יפרו ואופרי בתי ועשו. הוא גם פקפק אם זו הדרך לסביב, מה זאת אומרת, אומר אולי באמת ליטי ניטרלית נשאיף פה עד שיבור זעם, תיגמר המלחמה, יחזרו לפולניה, יחזרו ויבנו ישיבות אחרת, איפה יתפזרו בכל העולם כולו. אבל יחד עם זה הייתה לו התחושה גם שזו סכנה גם כן, אבל כמובן לא הייתה אצלו אותה תחושת הסכנה שהייתה אצלנו הפליטים שבאו לבד. הוא היה וילנאי עצמו, הוא היה וילנאי, הוא היה רב שבו, אכן נסתכן גם לא הייתה. בכל זאת לאחר שהסברתי לו פעם בשיחה של הרבה שעות, כפי שאני אומר לך, אמר שהוא ייכנס כנס של ראשי ישיבות. ואני יודע, הוא כנס פעמיים כנס של ראשי ישיבות. הסכמנו פעם אחרי פעם. ויש לי הרושם, קשה לי לומר, ואני גם לא רוצה לומר. שעניינים כאלה, פעם לא הייתי שאלה בטח, ויש לי הרושם שראשי הישיבות בכניסים הללו, בכל אופן, לא החליטו. לא התלהבו, אני. לא התלהבו להיום לבטל תורה וללכת לחפש דוקומנטים. ובני הישיבות המשיכו ללמוד בהתמדה גדולה, למדו אז בישיבות בהתמדה של ממש איזה... כן, אני זוכר, אני ביקרתי אותם ביאנה והייתה ישיבת מירה, אני חושב. לא, מירה הייתה אחרי בקוידן. בקידן. בקידן. אבל מי זה היה ביאנה וגם כן הייתה ישיבה. ביאנה, ישיבה. קלט, כי היה מיר, ברנביץ, עם רב חונו וסרמן, אז הם ישבו למדו, כן. ישבו. בכל אופן, בין הבחורים היה אי שקט. בין הבחורים בעצמם היה אי שקט, גם בין ראש הישיבות היה אי שקט, אבל... ציסה. ציסה, מה לעשות? אז לא אי אפשר היה להשיג ויזות. אבל בכל... אבל אני טענתי עליהם, צריך להכין את הפספורטים. אולי פעם אפשר יהיה להשיג ויזות. אמנם זה הייתה גם הוצאה כספית. פעם באו אליי כמה... שני בני ישיבת מיר. ובשיחה ארוכה אמרו, אולי אתה צריך לדבר עם ראש ישיבת מיר, להשפיע עליו, שוב יתן הוראה לבני הישיבה שלו, כשיעשו פספורטים להתכונן. כי הישיבות, בני הישיבות לא היו עושים בלי ראשי הישיבות. לא רק מפני שגם הכסף לא היה להם, ראש הישיבה צריך להשתדל להשיג להם את הכסף. אלא בדרך כלל, לבטל תורה וללכת ולהשיג אפילו פספורט בקונסוליה הפולנית, צריך היה כמה ימים לעמוד בתור. תורים ארוכים, עצומים. זה גם כן לעמוד בתור כדי להסיק, היו ימים יום ולפעמים לא היו מגיעים, צריכים לקום הבוקר. אז הבחורים ביקשו שאני אשתדל לצחח ולהשפיע על ראש ישיבת מיר. מפני שזו הייתה הישיבה, בהם היו בחורים כבר גדולים, זה לא... בפרנף שהיו ילדים יותר קטנים, בכלל אי אפשר היה הרבה לעשות, אבל זו הייתה, וזו הייתה הישיבה החשובה ביותר בתוך הישיבות הללו. נוסעתי אז באיזה יום חורף, נוסעתי, כמובן שזה היה לקוידנוף, כמובן שקוידן. קידן. קידן, קידן. נסעתי לקידן, כמובן שזה קידן. בבוקר השקיע, ובאתי לראש ישיבת מיר, הרב פינקל. כן, פינקל. אבל איזה ידעו, הוא נפטר לו בזמן. הרב פינקל זכרונו לברכה. באתי לו בבוקר, הוא לא הכיר אותי, אבל הוא הכיר את אבא זכרונו לברכה. אז זה כך גם ידעי, כי... יודע שאני פועל מזרחי, חלוץ מזרחי, מעסקני הציונות הדתית, ובישיבה הזו לא היה כל כך אהדה גדולה לציונות. אז היה קצת, כמובן... הסתייגות. ישבתי אצלו כמעט כל היום. אכלתי שם בבוקר, אבל ישבתי אצלו, שוחחנו כל היום. והשתדלתי להכניס בו את תחושת הסכנה, ואת העניין הצורך הזה שצריך לעשות משהו וצריך להשתדל להשיג דוקומנטים אפילו אם אין עדיין שום אפשרות של יציאה.
ואני חושב שאחרי כל יום של שיחה הוא היה יהודי נבון ושכנעת אותו. הוא אמר, טוב, אני אתן להם כסף, אני זוכר כמה זה היה, 10 ליטר, 15 ליטר על הפספורט, וזה כ-200 בחורים, זה כמה אלפים ליט, זה סכום די נכבד בשביל שבימים ההם שהיו הלחם לחץ בצמצום רב מאוד, אני אתן, וזה גם ביטל תורה לכמה ימים, כל הישיבה תצטרך ללכת לקובנה, כל אחד צריך היה לבוא באופן אישי. והישיבה הזו כולם באו לקובנה והשיגו את הפספורט. אני מבין שגם היה חשש לסיכון מורלי קצת, ללכת לעיר גדולה, לתת לחבר'ה צעירים להסתובב בעיר גדולה לבד. לא, אילו הם לא ילדים קטנים, אבל זה היה בכל אופן ביטול תורה של כמה ימים, גם הוצאה כספית, גם זה היה מכניס לבני הישיבה את האי שקט. כבר לא יכול ללמוד בשקט. הוא כבר היה בדרך, הוא כבר היה... בישיבה הרי יש ערך רב לעניין הזה של ההתרגזות. וזה היה להוציא אותו מההתרגזות ולעשות אותו כבר, הוא עומד על המזוודה לחפש דרך להכניסו. הלו טוב, שכנעת אותו והם עשו. ונדמה לי שזו הייתה באופן מרוכז הישיבה היחידה. בודדים עשו בלי ישיבות מישיבות אחרות גם כן, אבל זו הייתה הישיבה היחידה שכולה קיבלו את הדוקומנטים, והודות לכך, אחרי כן נספר איך השגו ויזות, איזו הייתה הישיבה היחידה שבמילואה יצא ניצלה. אחרי כן דרך יפן, אחרי כן שנגחאי ומשנגחאי, ומשנגחאי כבר אחרי המלחמה בחלקו לארצות הברית וחלק לארץ ישראל. יחידים לארץ ישראל, אבל יחידים. יתר הישיבות בודדים יצאו, רובם נשארו, מפני שלא היו, כשהגיעה השעה ואפשר היה להשיג ויזות, לא היו להם פספורטים. כי בינתיים איש לא יכול היה לראות בראש העיר זה יהיה. אבל ברגע שבאו הרוסים וכבשו, הרי הקונסוליה הפולנית מיד חוסלה, כבר לא היה מי שייתן פספורטים. וכשלא היה פספורט, לא היה על מה לקבל ויזה, גם כשהייתה ויזה. ובעצם הקונסוליה הפולנית נדמה לי חוסלה כבר לפני כן זמן מה. פתאום הגיע נורא מהשלטונות הליטאים ש... היה לחץ כנראה. היה לחץ מהשלטונות הליטאים, ולפני זה חוסלה, וברגע שחוסלה לא היה מי שיוציא פספורטים. וכשלא היה מי שיוציא פספורטים, אז לא היה להמה לקבל ויזות. על הדוקומנטים הישנים שלהם לא נתנו ויזות? לא, כבר אז חדלו. ברגע שהפולנים התחילו לתת את הפספורטים שלהם, בטל העניין הזה הליידמאס הזה של הליטאים. של הליטאים, כי הליטאים נתנו רק בראשונה כאילו מחוסרי ניתנות. אבל ברגע שהקונסוליה הפולנית התחילה לתת פספורטים שלה, אז היא חדלה לתת להם כי מחוסרי ניתנות יש כקונסוליה הפולנית. כלומר הם בעצמם חסמו את האפשרות שמישהו אחר ייתן על ידי זה. אני לא חושב שזה היה, אני יודע בכל אופן, אבל אם עד ידי כך נתנו להרבה נתינים שלהם דוקומנטים וזה יעזר לה. יתכן שהליטה חדלה לתת והם נתנו. ואחרי כן היה כנראה איזשהו לחץ מצד שלטונות ליטה, אולי בקשר לכך איזה השפעה מבחוץ, וחוסלה הקונסוליה פתאום, וחוסלה הקונסוליה נשארו אלה שלא הספיקו לקבל פספורטים מהקונסוליה הפולנית, כבר נשארו בלי פספורט. זה דרך... כן, הפעולה השנייה הייתה לחפש ויזות. איך מחפשים ויזות? ואנחנו הלכנו מקונסוליה לקונסוליה, כתבנו בקובנה, כתבנו לקונסוליות בחוץ לארץ, בריגה היו יותר קונסוליות מאשר בקובנה. לשם, כתבנו לחוץ לארץ, השתדלנו להשיג ויזות. אף פי שלא הייתה שום אפשרות של מעבר, אבל חשבנו, תהיה לנו איזה ויזה לארץ אחרת, אולי באיזה זמן, אחרי כן, נוכל להשיג גם טרנזיט ויזה. בעיית הוויזות היה זה, היו יושבים הפליטים, היו יושבים בכל מקום, בכל מהבעיהם היה איך להשיג את זה. כן, סיפר לי תקאץ' לפני כמה זמן, מאינטוריסט. כן, כן, אגב, איפה? הוא על הארץ, אתה יודע? כן? נמצא פה בארץ. היית רוצה לראות אותו. או, איש מאוד נחמד, לומד עכשיו באולפן. כן, הוא עלה, בזמן האחרון היה ברוסיה? פעם אחת, היו בינינו, בין הפליטים, כמה בחורים שהיו בעצמם אזרחים הולנדים.
לטיני הולנד. אבל זה העניין שכתב אדלשטיין. כן, כן, כן. זו הייתה נקודת המוצא במה ש... אם כן, שניים, אחד שמו גוטווירט, השני שטרן שוס, אם אינני זכיר, או שטרן חיים, או שטרן שוס, כמובן שטרן שאינני זכיר כבר בדיוק את השם, תימן שטרן שוס. שניים בחורים, ככה דתיים, היו באו לישיבות, ללמוד מהולנד כנראה לישיבות, והיו עומדים איתי בקשר. מפני שכל הפליטים, או בעיקר הפליטים, גם הדתיים, הם בכלל דתיים וקשורים, אבל הם מכירים גם. באו אליי, הם הלכו, וסיפרו לי סיפור כזה. הם הלכו לקונסוליה ההולנדית, לקונסול ההולנדי, תענו לו, ואנחנו נתיני הולנד. הם אזרחים שם. תתן לנו אפשרות לעזור, לנסוע לאיזה מקום. אבל אם בינתיים, עד שפנו אליו, אז נפסיקה כבר הדרך. הולנד נרבשה בינתיים. אז לאן להחזיר לא היה. אז הם רצו שייתן להם איזושהי ויזה לאיזשהו מקום, לאיזושהי קולוניה הולנדית, הם רצו לאינדונזיה, לסומטרה, יאווה. הוא אמר, אין לו שום סמכות, לא יכול היה. אז תוך כדי שיחה חיפשו כל איזה של קולוניות הולנדיות אולי בסביבות אמריקה, הם רצו שזה יהיה קרוב לארצות הברית. ותוך כדי שיחה מתברר שיש אי קורסו, שהוא בשלטונה של הולנד. ואז אם בכל יתר המקומות לא הייתה לה סמכות לתת ויזה. אז תן לנו ויזה לקורסו. הקורסו, אז התקשר, הוא היה הקונסול, הקונסול הגנרלי היה בריגה. התקשר עם הקונסול הגנרלי בריגה, והתברר שגם לשם איננו יכול לתת ויזה. אבל שם זה בשביל סיבה אחרת, שם אין צורך בויזה. בקורסו, החוק הוא שאין ויזות, אלא הגוברנר ההולנדי שיושב בקורסו, הוא בעצמו מחליט כשבא, אם לתת כניסה או לא לתת כניסה. באו וסיפרו לי זאת. אז תוך כדי שיחה שהתגלגלה בינינו, אמרנו, האם ייתן לך זאת על הפספורט? שאין צורך בויזה לשם? אז הוא לזה ישמש כאין ויזה. אין ויזה. אין צורך, שבקורסו אין צורך בויזה. אבל מה שהוא ייתן על הפספורט זה יהיה כאין ויזה. הלכו אליו והתנתנו לו את הידיעה הזו. לאחר השיחה שהייתה איתה. אמר, הוא מוכן, אבל אז הוא ידרוש ועד זה את התשלום, כמו שתשלום בעד ויזה. היה אחד עושה ליטקם למעלה. שהוא לא זה היה אולי עניין גם קצת הכנסה. חזרו אליי, אמרתי, יופי, תיקחו את זה על הפספורט. הלכו, אבל שיסדר לכם חותמת כמו ויזה. הלך הקונסול הזה והזמין את החותמת. ובחותמת כתב בהולנדית, שהתוכן היה, כפי שהם תראו, אני לא יודעת הולנדית, שאני מאשר בזה שלכניסה לקורסו אין צורך בויזה. אין צורך בויזה. איזשהו נוסח כזה. ונתן להם את החותמת הזו כמו שחותמים כל ויזה. וזה היה כל בחותמת. ולקח בזה את התשלום. נתן להם על הפספורטים, שהיו להם. הם היו הראשונים. אחרי כן אני הלכתי, קיבלתי לפספורט שלי גם כן, היה לפספורט פולני, על הפספורט פולני קיבלתי חותמת כזו ושלמתי לו, ואחרי כן אני הודעתי לפליטים, ובאו אליו כל יום עשרות, אחרי כן מאות, וכולם לקחו הפספורט הזה את החותמת הזו. בלי הגבלה הוא נתן, בלי הגבלה. בלי הגבלה, הרי זה לא מבין, הוא לא חשש, מפני שזה בכך וכך תלוי בגוברנר אחרי, אתה חותם. מאות פספורטים פליטים, פולנים, מאות פספורטים. לרבות אותם המותיים בערך של ישיבת מיר. הודעתי גם להם מיד, כי להם יש פספורטים. לכל מי שהיו פספורטים. אז בשעה שהוא נתן את הוויזות כבר לא הציעו השלטונות הפולנים פספורט. לא הייתה הקונסוליה הפולנית כבר. אז רק אלה שהיו להם פספורטים קיבלו. אחרי שהיו לנו כבר החתמות הללו, הקיין ויזות, כמו ויזות הקורסות, אנחנו מחפשנו טרנזיט ויזות. לא צריך להגיע לשם.
הציעו אצלנו מפות מכל העולם, ישבנו על המפות וחיפשנו דרכים. אז כשאנחנו על המפה, ראינו קורסו, איזה אי קטן. מי זה אנחנו? אני חברים שישבו איתם יחד ו... זה שוב, משרד הארץ ישראלי או בתוך משרד הארץ ישראלי? בעצם המשרד הארץ ישראלי ועוד כמה עסקנים, ויושב לי אצל רוזמרין שם, היה איזה... כן, רוזמרין? רוזמרין, פדיפור שוויצר, אלכסנדר... וכל... עוד מהמפה, וראיתי שהדרך לקורסו עוברת. צריך לעשות דרך ברית המעצות עד ולדיווסטוק, מוולדיווסטוק ליפן, או מיפן... בוניה. בוניה עד קרסו. דרך פנמה כנל אפשר להגיע עד קרסו. אז מה זה אמרנו? אם כן צריך שתי טרנזיט ויזות. שתי ויזות טרנזיט. ברית המעצות ויפן. אי אפשר ללכת לברית המעצות לפני שיש לנו ויזה יפן. תהיו לנו ויזה יפן, אז יש לנו אין ויזה לקרסו. ויזה טרנזיט יפן, אז נלך... לא. נחשוב על ברית המעצות. פנמה לא צריך לעבור את הקנל. לעבור את התעלה לא צריך היה ויזה. לא היה לנו מושג, אבל היה לנו דבר אחד. הייתה לנו מפה. ולפי המפה אנחנו יודעים, דרך ימים לא צריכים ויזה. הלכנו לקונסול היפני, ובאנו אליו עם המפה, ואמרנו, אתה רואה, לנו יש ויזה לקורסו. לא אמרנו לו שזה ויזה כזו, זה לא אכפת. יש לנו חותמת ויזה יפה, רואה? יש לנו ויזה כתוב קורסו. אתה רואה, פה קורסו. אנחנו צריכים להגיע את קורסו דרך יפן. וניסה באונייה היפנית. וזה משך לו קצת, באונייה היפנית ניסה לקורסו. תראי לנו ויזה טרנזיט דרך יפן. אז הוא אמר, מה יש עם ברית המצות? אנחנו לא יכולים לשלוט את ברית המצות לפני שיש לנו, כשתהיה לנו, אחרי לפני. אינני יודע, הרבה פעמים אני חושב, כשאני חושב שיש לי הרושם שהיו קונסולים, ואני מיד אספר לך על הקונסול הבריטי, שהיו דברים שהם הבינו אולי שהם לא כל כך רשאים לעשות את זה. אלא אנחנו היינו בכל כך, מצוקה כל כך גדולה, שחשבו אם רק מבחינה פורמלית יש אפשרות לתת. זה היה עוד הליטאים או כבר היו הסובייטים? פרט זה אינני זוכר, אני נדמה לי שזה היה בתקופה האחרונה של הליטאים. אני אגיד לך... עוד לפני, זה התחיל עוד לפני כניסת הסובייטים. כי... אינני זוכר. אני אגיד לך למה, כי זה נוגע, אני עכשיו חוקר את התקופה הזאת מבחינה אחרת, בזמן שנכנסו הסובייטים, הם הקונסוליות המערביות. זה מיד... כשבוע ימים זה לקח 10 ימים עד שחיסלו את הקונסוליות. ואני מיד אספר. תוך מחאה הם עזבו והכל. נכון. אני מדיעת אספר, אבל זה אני יכול לבדוק בוויזה שלי, ויש למטה הפספורט עם הוויזה. טוב, בפעם הבאה אני אבדוק. אז אבדוק לפי התאריך הידע. ואני יודע את התאריך מתי נכנסו הסובייטים. כי אני הייתי בין הראשונים, אני הייתי בין הראשונים שקיבלו את הוויזה הקורסו, בין הראשונים שקיבלו את הוויזה היפנית, כי בכל אופן, בין העשרה הראשונים אני הייתי, כי אני הרי הרגמתי זאת. אז הלכתי לפניכם לבדוק, ואז הודעתי לי יותר אנשים מהפליטים שיהיו. אז קיבלנו את הוויזות היפניות, וזה עלה שני לי את הוויזה, וכל מי שהיה לו פספורט עם החותם מקורסו, קיבל ויזה יפנית. התעשו, היו שם, אני חושב, אחרי כן לפי מה שהגיעו ליפן, אולי כ-2,000 איש. אצל היפני זה היה, אני חושב, אם אני נטועה וזה אני אבדוק, עוד לפני כניסת הסובייטים, וזה נמשך. כי עד, גם אחר כן, גם לאחר מכן, גם תוך תקופת הסובייטים, להתראה זה נמשך כל הזמן שהיה הקונסוליה, נתן ויזות. ועמדו בתור אצלו, והוא נתן לכל אחד. הייתה חותמת, טרנזיטיסט. אני מפסיק פה ועובר לקונסוליה הבריטית. הבריטית, אנחנו ככה. ברגע שנפסיקה הדרך לדרך שוודיה. שוודיה מרסל. מרסל. חדלה הקונסוליה הבריטית לתת ויזות. אף פעם שהיו סרטיפיקטים.
הגיעו סרטיפיקטים, הרי אנחנו שתם אבל הגיעו סרטיפיקטים, והם לא נתנו, מדוע? אין לכם דרך לצאת. מה זאת אומרת לתת ויזה? איפה ניתן לכם את הויזה? סרטיפיקט יש, איך תצאו? אז בקונסוליה הבריטית היה אז פרסטון, הוא היה כמדומן הקונסול הגנרלי, או יותר אפילו ממויופי כוח, הייתה לו תואר, הוא היה דיפלומט, לא רק קונסול, כמדומן פרסטון. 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 ועבד אצלו קונסול שהייתה לו אישה פולנית, גנט. גנט שמו, והיה לו קונסול, עוזר קונסול יהודי. שעבדת שם, אם זוכרת את השם מלר או מלון, מלר, שהיה הכרחי במצרים, בקונסוליה הבריטית. יהודי. אם כן, הייתי בא תרופות לקונסול פרסטון, לקונסול, כי הרי הייתי, כי תמיד הנציג של הסוכנות, לפי מה שסיפרתי לך. ותובעתי ויזות, אבל אותה לאחד ניתן לך ויזות כשאין לך דרך לצאת. פה התקרבה, כבר הגיעה הידיעה שהסובייטים נכנסים. נכנסים. ולנו איך נצחו מה לעשה, ונעשה עם הויזות היה פעמים מכנים. או זה היה כבר כמדומני, זה היה כבר באותו שבוע שהסובייטים נכנסו. הסובייטים נכנסו ביומי. ב-15 ביוני 1940. לא, אני חושב שהם נכנסו במאי. לא, נכנסו ביוני. אז רגע אחד, אז אולי היו שתי תקופות. הייתה תקופה שהם... הם הכריזו... את הבסיסים. את הבסיסים, או. שנכנסו הטנקים לקובנה, זה היה לפני שנכנסו. זה היה במאי, אני חושב. אני בטוח שזה היה במאי. לא, זה היה ביוני, אבל היה בין הזמן שהם נכנסו עד שכוננה רפובליקה סובייטית. זה לקח איזה חודש וחצי, חודשיים. זה היה בשמיני לאוגוסט. טוב, בכל אופן, אינני, אני נראה שזה היה בסוף מאי, בכל אופן, אני צריך, גם זה אני יכול לבדוק לפי הדבר. מי שנכנסו הרוסים לקובנה, אז בכלל התחילו לתהליך שמועות אולי שבכלל פרסטון יצא. והוא לא נתן לנו ויזות. והיו לנו שם הרבה סרטיפיקטים מונחים. מה הייתה הטענה שלו? אין לכם דרך לצאת. אז אין לי דרך לצאת, אז נצא דרך אודסה. אז טען, נצא דרך רוסיה. נצא דרך אודסה, ואודסה, ואונייה דרך קונסטנטינופול, ונצא... זה הייתה הטענה עוד לפני שהסובייטים נכנסו. איך תקבלו ויזה דרך הסובייטים? זה לא עניין חי. תתנו לפני כן את הויזה שלך, ואחרי כן נקבל את הויזה הטורקית, ואחרי כן נלך לקונסולה ברית המועצות ונקבל טרנזיט ויזה, מנין שאתה לך שלא נקבל. אז לכתחילה היה עוד לפני, הכל זה היה עוד לפני שהסובייטים נכנסו. היה בקונסטנטינופול ישב ברלס, והיה קשר עם ברלס. הטורקיה, הקונסולה הטורקית לא נתנה ויזות טרנזיט. אז התכתבנו עם ברלס וטלגרפנו והיה לנו קשר שהם ישתדל שהטורקים ייתנו. והייתה תקווה שהם יתחילו לתת. אבל בינתיים הגיע העניין שכמדומני שזה היה מתי פטריה נתבעה. פטריה עבדו כ-25 שנה, זה היה שלשום. זה היה 65, כלומר זה היה... לא, פטריה, סטרומה. זו איזשהו מרומניה, עונייה מרומניה. היה פעם אז מקרה שהאונייה שיצאה מרומניה עם עולים נטבעה בים השחור. נטבעה או טובה, ואמרו שעל ידי הנאצים, איזה אונייה אולי זה הייתה לא. ואז האנגלים... נקרומה, אני חושב. איך? נקרומה קראו לה. נקרומה. ואז, כי נתקבלנו ידיעה מירושלים, שהאנגלים שלא ייתנו ויזות, שלא יעשו את הויזות, הסרטיפיקטים, הפספורטים, שאם הדרך היא דרך של ים השחור. מפני שזה בסכנה, ואז פרסטון טען, אני לא יכול לתת לכם ויזות. כי הרי אין לכם דרך. דרך שוודיה נפסיקה. דרך אודסה, אז זה מוביל דרך הים השחור. ואין דרך יבשתית. אז יש רק דרך ים השחור, וים השחור, וזה, יש לו הוראה לא לתת.
ואז אמרנו, נשארנו תקועים. אז נכנס איזה פעם, איזה רעי שטותי, שיכול לפעמים לדעת. אני קורא פעם באיזה עיתון רוסי, לזכיר איזווסטיה או פראבדה, הוא כתב שזה איזווסטיה, אבל לזכיר את זה. איזו ידיעה בפינה עליי, חיפשנו אז כל מיני ידיעות חדשות וכולו, אז קראנו את העיתון מההתחלה עד הסוף לחפש איזושהי ידיעה. איזו ידיעה קטנה בפינה, שנסלל כביש באיזה עיר רוסית, מקום רוסי על יד גבול טורקיה לארזרום. יש איזו עיירה, מוביל הכביש לארזרום בטורקיה, אני יודע איפה זה, אני יודע מה זה, אבל בכל אופן... ארזרו. ארזרום, ארזרום, המקום, המקום שבטורקיה. עד כמה שהזכרון שלי... אז בכל אופן ידיעה שיש נסללה דרך מעיר שברוסיה לטורקיה. אז הלכתי לטרפרסטו. בבוקר הייתה פעם הלכתי עם משלחת, אני זוכר כיוון שבמשלחת השתתפו גרפונקל ורובינשטיין, אני וגרפונקל ורובינשטיין, אי מטעם התנועה הציונית המקומית, ואני מטעם המשרד הארץ-ישראלי, והלכנו לפרסטון ושוחחנו איתו הרבה, תובענו שייתן לנו תעביד אותנו בקרוב, הסובייטים, הטטטים, לא נוכל להשיג. סליחה, הם ביקשו רק בשביל הפליטים או גם בשביל... הם באו רק השתדלנים בשבילנו. אני ביקשתי את עזרתם, אז שהם יבואו לנו לעזור בהשפעתם. בכל אופן, פרסטון יושב שם בקובנה הרבה זמן, מכיר. ולא הצלחנו לשכנע אותם. ואז פתאום אני מציא את הלג המפה, ואז אני מציא את הידיעה בעיתון, ואומר לו, אנחנו לא צריכים לנסוע דרך הים השחור. אין לי זכיר אם זו הייתה שיחה בינוח או חותם או שכבר אחרי זה. אין אנחנו צריכים לנסוע דרך ים השחור, אנחנו ניסע דרך טורקיה ביבשה. כל עניין שאתה לא יכול לתת לנו את הוויזיות מפני שיש לך הוראה... הסיכום בים השחור. יש דרך. אתה רואה, כביש חדש נסלל, נבוא עד המקום הזה ברוסיה ומשם ניסע דרך טורקיה, ומטורקיה נגיע ביבשה ודרך ים השליטה לקונסטנטינופול, ומקונסטנטינופול ניסע דרך. כבר לא דרך ים השחור. אין שום, אני מבין שהוא הבין שזו בדיחה, נניח איזה סיפור מעשה יפה. אבל להיות מבחינה פורמלית היה בסדר על ידי כך, אולי מפני שרצה לעזור לנו, אמר, טוב. אמר, זו המצאה יפה, אתן לך את הליסט. זה היה כמדומני, אם אינני זה ביום חמישי, וזה היה כבר באותו השבוע שהסובייטים כבר היו, הסובייטים כבר היו, או אולי לפני הרפובליקה, אבל הסובייטים כבר היו אחרי המארש, והוא כבר קיבלו הקונסוליות את ההוראה שהם צריכים להתחסן. ואז אנחנו אמרנו, בואי, צריך אתה לטכניה. הוא אמר, אני כן, תן לכם ויזות. אז מה זה? כן. תביא לו את הפספורט. או כמה ויזות הוא יכול לעשות בקונסוליה, בקובנה, היה רגילים לעשות ויזה, לקח זמן. עד שהוא בדק את הסרטיפיקט, עד שהוא בדק את השם, זה בקר הזמן. כמה סרטיפיקטים חיכו? כמה מאות סרטיפיקטים היו, שהיו אצלו מונחים. זה עוד מהסקדול הראשון שאתנו? כבר מהסקדול השני. מהסקדול השני, לא מהסקדול הראשון ניצרנו את הכל, זה היה מהסקדול השני. הוא עולה כמתיים, אבל... והיו כל יום סוגי סרטיפיקטים, סרטיפיקטים משהו חלוצים שחלקנו, סרטיפיקטים המלצות שקיבלו קרובים, סרטיפיקטים לעסקנים, סרטיפיקטים גם כמה רבנים שקיבלו, בסקנו הראשון קיבלו רבנים, לא כולם ניצלו, החליפו את זה לרבנים אחרים, ראשי ישיבות, שהתקבלו הכל מירושלים. אז התחלנו לגייס, אמרתי, טוב, נעזור לך בעניין של עשיית הוויזות. כי אני ראיתי שאם הוא תעשה לוויזות, תעשה ל-20 ויזה ביום, וזה היה כמדומני אם אני נותן ביום חמישי בבוקר. כלומר, באופן טכני. באופן טכני. אמרתי, אני אכניס לך שני המזכירים שלי, זה היה גראודנס וגלר, והם יעזרו לך, תחת השגחת האנשים שלך. הוא הסכים לכך. העמיד לרשותי את גנט, את הקונסול, ואת היהודי הזה, מלר, אם אני נזכר, אם אני טועה את השם של מלר או מלר, אני נזכר. ואני הכנסתי לו שני הבחורים הללו, קראודנס וגלר, והם ישו... מי זה מהשמר הצעיר או מה... אחד היה מחולס המזרח, אחד מהשמר הצעיר, שניים היו מזכירים שלי במשרד ארץ ישראל. מהפליטים. מהפליטים. והם ישו כל היום, ביום חמישי, מהבוקר בלי הפסקה עד הלילה, או ביום שישי ובשבת.
אתה וישבו ועשו ויזות. על כל פספורטים, ואני השתדלתי ואני אספתי את הפספורטים מכל מי שיכולתי לאסוף, כל מי שהביא לי, ואני הבאתי להם את הפספורטים. אתה ישבתי בווילנה בקובנה? בקובנה. איך הגעתי מווילנה לקובנה, זה סיפור מעשה שלא סיפרתי לך, אז אולי אם תשאל את זה, אחרי כן אמר לך. אני ישבתי בקובנה, ואני קיבלתי ויזות. והם עשו את הוויזות, החתימות, והוא הקונסול צריך היה לחתום כל ויזה ולבדוק כל סרטיפיקט. תוך כדי כך ראיתי שלא נספיק, הוא קיבל הוראה שביום שני עליו לעזוב. וזה היה שלושה ימים, כמה אפשר לעשות. אפשר לעשות 100 ויזות, אפשר לעשות 150, אבל לא נספיק לעשות את כולם. והוא העיץ, וביום ראשון לא רצה לעבוד. ביום השני, לא רק מפני שזה יום השני, גם פשוט צריך להרוס את החפצים שלו וצריך לאכול, אמרו שביום שני, שוב אם אינני טועה, ביום שני עליו לעזוב ביד וזה היה לחץ גדול כנראה, או כנראה או הרוס הם יכול, את הוראה אז שעלה בידי עוד דבר, אז הלכת עוד פעם, זה היה עוד אולי, אני טועה ביום זה היה, אולי גם שביום חמישי, אולי המשלחת, אם המשלחת הייתי לפני כן כמה ימים, זה אינני זוכר. עם המשלחת של גורקינגל רובינשטיין. כן, כן, הייתי תכן. מפני שאז הלכתי עליו עוד פעם ואמרתי, לא נספיק לעשות פתור, אולי זה ביום שישי, זה ביום, לא, אני רואה לפי העבודה שלא נספיק לעשות את כל הדבר. ולך יש כל כך הרבה סוגים, הייתי למשל כל לעשות וקעתם, אני לא יכול. אז מה הייתה? אמרתי, תן לי אישורי, שיש לנו ויזה. אז לא יכול לקבל ממך, אז אולי בכל אופן יהיה אישור? תן לנו מכתב רשמי שבאו דרכון פלוני אלמוני, יהיו לו הרבה דרכונים ואישורים על סרטיפיקטים שאפילו אם הדרכון לא היה בין, תן לי אישור שיש לי סרטיפיקט, אז אולי פעם מוכל מעצר זאת. הסכים לך. וישבו אותם המזכירים שלי ועם הפרסונל שלו ויוציאו לי אישורים. אם הבאתי סרטיפיקט, לא יכול כבר לעשות את הוויזה, כי את החותמת, את כל זה כבר סגר, אבל נתן אישורים לפי הרשימה של הסרטיפיקט שיש לו, פלוני אלמוני יש אז. ראיתי וכדי למעלה זאת, נתן לנו, והוא צריך היה לחתום. כדי להכין את זה, דרשתי ממני, תן לי בלנקים. אז אתה אומר, חבילת בלנקים, חבילות בלנקים. זה לא לפי הפרוטוקול. לא לפי הפרוטוקול. נתן לנו הרבה בלנקים, בלנקים קטנים ככה, עם הכותרת של קונסוליה. הכותרת של קונסוליה, שם הרי מודבע בתוך הנייר. אפשר לזהיר. נתן לנו הרבה בלנקים. ואנחנו צריכים היינו למלא. כמובן שלא הספקנו אלא חלק לעשות זאת. ויתר הבלנקים נשארו אצלם. אז כבר אל תשאל יותר. השאלה אם זה עזר, אם הסובייטים אחר כך קיבלו את זה. יש לך... אני לא רוצה שתושם. אני מבין שהניירות האלה ודאי הביאו אחר כך תועלת גם אם לא היו החתימות של הקונסול עצמו, כמו בימים ההם בתקופה ההיא שזיוף... כן, ואל תשאל אותי לפרטים. טוב, לא אשאל אותך, אבל אני מכיר את התקופה הזאת. בכל אופן, מאות אנשים קיבלו מאיתנו אישור. אז עשו את הכל בשביל, זה היה השאלה של הצלה. על כל פנים, כך או אחרת, זכותו של הקונסול הזו, בין שהוא עשה את זה כהוראה, או בין שעשה את זה באופן אישי, הייתה בכמה אנשים זה התבטא? מאות. מאות של יהודים. שקיבלו מאיתנו אישורים. אישורים. כל אלה שהיו להם סרטיפיקט. טוב, עכשיו זו רק חצי הדרך. וחלק אחרי כן, כל אלה שהיו להם סרטיפיקטים, ואחרי כן חלק מהבלנקים נשאר לנו והבינו זאת בדרך ליפן. ושם על יפן אספר לך אחרי כן. זו הייתה חצי הדרך. זו הייתה חצי הדרך, אחרי כן הקונסול הבריטי צריך היה לעזוב, ועזב. כל הקונסוליות חוסלו. עם כל הקונסוליות שהיו לנו קשר חוסלו.
והסובייטים, והשלטון הסובייטי כבר התייצב, וכעבור זממה הוקמה הרפובליקה הליטאית, עם פלצקי כיושב ראש, כפרזידנט. ואנחנו נשארנו במצב הפליטים, נשארו שהיו לנו מספר רב של פליטים, שהיו להם הפספורטים הפולניים, הפספורטים הזמניים והתעודות, חלק, עם, חלק קטן עם ויזות לארץ ישראל, על פי הסוד וקאטים שהיו לנו, חלק יותר גדול, הרבה יותר גדול, עם, עם חותמות לקורסו, בין אלו ובין אלה היו להם ויזות דרך יפן, בעיקר הקורסו קיבלו יפן, אבל גם אלה שהיו להם ויזות לארץ ישראל, גם כן אחריכם קיבלו ויזות יפן, כי אמרו שמיפן אפשר לנסוע גם בים, דרך מסביב, סביב, אוקיינוס ההודי. ויזות ליפן. וחלק שהיו להם פספורטים, אותם התעודות הפולניות, עם אישורים מכתבים חתומים על ידי הקונסול הבריטי, שיש לו אישור שיש לו סרטיפיקט, שיש לו ויזה, שיש לו ויזה. כלומר, היו שלושה מינים, שלושה סוגים, מבין המאושרים. אלה שהיו להם הוויזות לקורסאו. ויזות לקורסאו, ויזה טרנזיט יפן. לא, כולם, מי שקיבל קורסאו, כולם קיבלו גם יפן. כן, כמעט כלומר. אז יש כאילו יפן, אחר כך כאלה שקיבלו ויזות לארץ ישראל וקיבלו גם כמי יפן. ואלה שלא היו להם יפן, רק ואלה שקיבלו ויזות לארץ ישראל ולא קיבלו מיפן. ואלה שהיו להם רק אישורים על סרטיפיקטים. אישור שיש לו סרטיפיקט, שיש לו. זה רביעים. אחר כך החמישים היו שהיו להם רק תעודות פולניות. בלי ויזה בכלל. בלי ויזה בכלל. זה היו כאלה, היו להם לייצור. זה ה... היו להם לייצור. אבל היו כאלה שגם זה לא היו עליהם. כן, רובם גם זה לא היה להם. רובם גם זה. יש השלטון הסובייטי, הרפובליקה הסובייטית, זו הליטאית, ואז כמובן מיד חיסלה את ה... אז מיד בעצם... יש לה רושם, העיתון, עיתונים יהודיים, מוסדות יהודיים חוסלו, נסגרו. נסגרו באופן עצמי, אבל זה לקח עוד, זה לקח איזה חודש, חודש וחצי. כן, כן, במשך חודש וחצי. היאס נסגר, והייתה הורה לסגור גם את המשרד ארץ ישראל. או זהו, זה מה שרציתי לשאול באמת. מי נתן לכם את ההוראה, כמו שאומרים, והיא... ההוראה קיבל במשרד הסיסרי, באייס קיבל רוזובסקי, משרד הסיסרי לבריק, שהיה הוא המנהל הרשמי, אנחנו היינו רק אצלו כאין דיירי משנה המשרד הסיסרי של הפליטים, הוא הראה לחסל. אז היא... והתחילו מיד, התחילו גם ככה... המאסרים התחילו אז, קצת יותר מאוחר, התחילו לקרעים, את רובינשטיין ואת גרפינקל עשו... כן, אותם עשו קודם, אותם... בזמן הזה, כן. עכשיו, אני עכשיו... האם בריק והעסקנים המקורים... הוא לא עזר בכל העניין הזה? מה? שהוא לא עזר? בריק עשה לנו כל את העבודות המשרדיות וכולי עזר. השליחויות האלה לקונסוליות והכל. כן, כן, גם כן, גם כן, כמובן. אבל הקונטקט עם הקונסול היה, לא היה קונטקט מתמיד, תמיד. כן. אני דיבר משלחת בטח היה, אני זוכר. אבל הפעולה הזו של הוויזות, זה עשינו אנחנו, כי אנחנו הפליטים היינו היחסנים. או זהו, זה, לכם היה להט יותר גדול, כי לכם זה לחץ יותר, או שהמעמד שלכם בקונסוליות היה יותר טוב מאשר? אני חושב שהמעמד שלנו היה יותר טוב. המעמד שלנו בקונסוליה, בעיקר מפני שאני נציג הפליטים ועם המכתב המיוחד הזה שהיה לנו בארץ ישראל, היה מעמד... המכתב מהנציב העליון. הסוכנות מאושר על ידי הנציב העליון. הנציב העליון חושב שאנחנו נציגי הסוכנות שם. נציגים מיוחדים של הסוכנות. טוב, אז זה עזר לנו עם קשרים. טוב, לכן גם אנחנו יותר עשינו בזה, ישבנו. וכמובן, המשרד הישראלי עזר לנו.
אבל עבודתו שלו היה בעיקר לכאורה ענייני הליטאים, ואנחנו התרכזנו בענייני הפליטים. אבל מסביר שאותו זמן בכלל יצאו יותר לא ליטאים מאשר ליטאים. בעיקר לא ליטאים, ליטאים לא הייתה להם אפשרות לצאת, לא הייתו להם פספורטים. מעטים בהתחלה מעטים. אני יודע איך מעין אילף של נסקי, עד כמה שהשתתרתי בשביל היכול. יצאו כמה ליטאים שהצליחו להשיג פספורטים פולניים, כאילו הם פליטי פולניים. אבל זה אנשים לא מוכרים ככה? אנשים לא מוכרים שהציגו באיזה דרך, אם היה להם איזושהי אפשרות כזו. אז לי כשהתחילו ככה כבר גם חיסו ומעשר, אז אנחנו לא ידענו מה לעשות, איך אפשר לעשות לצאת מכאן, איך אפשר. הבעיה הייתה אז העיקרית בשבילנו, טוב, א', התחלנו לתכנן תוכניות אם נשאר מה לעשות פה. טוב, זה לא להסיק אותך, התייעציות, מה נעשה אם נשאר ולא נוכל לצאת? עשיתם תוכניות. עשינו תוכניות. כי ככה היו פעולות, אתה יודע שהיו פעולות. הייתה אבצע קרמליטה. איזה אבצע? אבצע זה היה יגום ברי ציון. כן, זה אברהם מלמד, כן, עשי אברהם מלמד גם, כן. אברהם מלמד אז היה צעיר שעבד, היה במשרד החוץ המזרחי, וגם כן אחד מאלה הבחורים שעזרו לי. אברהם מלמד, רפופסקי, ביליצקי, ואלו פשנצקי, כל אלה עמדו לרשותי, זאת אומרת כל מה שיכולתי לעזור בהם, נעזרנו בהם. אבל בהקשר של התוכנית הזאת, פן תיכבש הארץ. פן תיכבש הארץ. התוכנית הזאת, זה הובא גם לידיעתם, הם ידעו על זה? כן. הצעירים הללו, עם הצעירים הללו ישבנו בגן, לא בבית, כי יחשש לשבת בבית, ישבנו בגן. על ספסל ותכננו תוכניות, הגיעו לנו שמועות, הם יודעים, יש להם שחר לא, שהיד מינסק ישנם איזה קולחוזים יהודיים, שאין יהודים שלא רוצים לעבוד בשבת, עשו להם איזה קולחוז כדי... כן, זה סביר, זה סביר. ואז עליות והיו לנו, אנחנו נעלנו את העבודה של החלוץ המזרחי, ולנו הייתה בעיה כפולה. מה לעשות יהודים דתיים, מה אנחנו יהודים דתיים נעשה בשלטון סובייטי. ואמרנו, טוב, אנחנו נעשה מאמץ, ואולי נעשה איזשהו קולחוז. נעשה הכשרות חלוציות בשביל הבחורים הדתיים. אגב, התקיים קיבוץ הכשרה של החלוץ הלא דתי, הרבה זמן ביחסות הסובייטים. יחסות הסובייטים. מריאם פה לשם, אבל... טוב, כל פעמים זה אני רוצה להאחז בזה של פעם אחרת. אבל כדי שלא לשכוח, תשאל אותי, אחרי שאומרתי את זה, על הברכה. איך שהבאנו יהודים מווילנה לפולניה לווילנה. על הברכה. טוב, זה... זה אחרי כן, כדי. זה אחרי כן, אני קודם כל את... אגמור את זה, אני אעשה שם. ‫מכן, ואז התחלנו, ‫ואז לאחר שיחות באותה משרד ארץ ישראלי ‫והתייציות, החלטנו שעלינו לחפש דרך ‫לשלטונות הסובייטיים, ‫לבקש מהם עזרה ‫בהשגת ויזה טרנזיט ‫דרך ברית המועצות. ‫המנקה שנוכל לנסוע ‫או דרך אודסה, ‫דרך אודסה וטורקיה לארץ ישראל, או דרך ולדיווסטוק ומשם לארץ ישראל או דרך יפן ולקרסו. כן. מה עשינו? חיפשנו, בקובנה ישב אז נציג השלטון הסובייטי, נציג רוסיה, פוזניאקוב. הוא ישב. האיש החזק. האיש החזק. חיפשנו דרך איך להגיע לפוזניאקוב זה. בקובנה היה אז הרופא היהודי דוקטור אלקס ציוני, והוא היה הרופא הפרטי של פוזניאקוב. הלכנו לדוקטור אלקס וביקשנו שהוא ידבר עם פוזניאקוב על זה. יחד עם זה הלכתי עם סגן רואה, ביקשנו להתקבל על ידי הממשלה הסובייטית ליטאית החדשה, ושם נתקבלתי על ידי הוויצה פרמייר.
סגן ראש הממשלה הסובייטית הליטאית, גלובצקי. בחור גבוה, צנון, שהוא בא כנראה מרוסיה, יחד עם השלטונות, יחד עם כשהסובייטים נכנסו לליטא, הביאו כנראה קבוצה של ליטאים שהיו אצלם כדי להקים את השלטון. והיה, זה גלובצקי זה, בא והוא נעשה סגן ראש הממשלה. כמדומה שפרצקי זה היה ראש, והוא היה סגן. והוא קיבל... גלובצקי. גלובצקי. כמדומני שהלכתי כמה פעמים, רופאי בקובנה, שהוא אחרי נעלה לארץ ישראל, שכחתי את שמו, דוקטור רשקס, הוא היה, רשקס או רף, איזה... רופאי דוקטור מדיצין בקובנה, שהוא היה מכיר של דוקטור אלקס, הוא עזר לי פעם, כמה פעמים הייתי איתו אצל דוקטור אלקס, פעם הלך איתי מתי הוא עלה לארץ ישראל? הוא עלה לארץ ישראל בתקופה ההיא, היו כמה מקובנה, איזה גברת, גברת לוין, יש משמע שולמית? רבינוביץ'. רבינוביץ', רבינוביץ'. כן. בתקופה תקופה הוא עלה גם כן. מתי היא עלתה שולמית רבינוביץ'? היא עוד אחרי השואה, הבנים שלה עלו אז. הבנים עלו אז. אז בכל אופן, הוא היה כמדומני שבחיפה שכחת את השם שלו. רחמי לויץ' אולי? מה? לא, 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 לא. איזה... רשקס, רב שוקס, שכחתי בכל אופן. אני לוקחתי, פעם הלכתי איתו, גלובצקי מפני שאני לא דיברתי איתו ברוסית. אז כשדאו שהוא יהיה מתורגמן. בינתיים מתברר שגלובצקי זה מדבר, אז אני התחלתי, שאלתי אותו אולי מובן פולנית. אמר לי שכן, אז אני דיברתי פולנית והוא ענה רוסית. ומזה הכרתי שהוא בעצם היה פולני מליטא. הוא היה פה, כנראה, בליטא היה גם פולנים. בוודאי. כן, אז הוא דיבר, אני דיברתי, לא ליטאית, אני חשבתי לקחת את הדוקטור הזה כדי שאם יהיה צורך לתגם. אולי דוקטור קולקס? לא, כלומר היה אחרים בחיפה. לא נפגשתי איתו בארץ. אם כן, אז, אבל בכל דבריך שהוא מבין פולנית, אז אני דיברתי איתו פולנית, הוא ענה לרוסית. ואז הצעתי לפנות את הבעיה, ואמרתי, הוא אמר... לא הופעת בתור מה? בתור המשרד, נציג הפליטים. אני נציג הפליטים. לא הזכרת משרד ארץ ישראלי. אמרתי לו, אף פי שזה היה בתקופה שאז ניתנה הוראה לחסל, אבל באותו יום, הימים עדיין לא נזהרנו כל כך. אבל נציג הפליטים שהיש, וטענתי לו, יש פה אלפים פליטים שהגיעו כאן, אינם יודעים ליטאית, אין להם שום סיכוי פה להסתדר, אין להם שום סיכוי להסתדר, אין גוף זר פה, יש להם ויזות לחוץ, תן לנו לצאת, מתי תעסיק אותם? הוא אמר לי, תכתוב לי תזכיר, ותיתן לי רשימה של אלה שיש להם ויזות שרוצים לצאת. באתי למשרד הארץ ישראלי שלי, והתייעצתי גם מיד עם הסקנים וזה, דיברו, פוחדים לתת שינות. רשימה, כן. ותראי רשימות, יש לי שזכו אותם. הסקנים לא רצו שאני אעשה, אתה מעלה רשימות. לא רצו. לא הייתה לנו ברירה. הניסיון עם רשימות זה היה מסוכן איתם. אבל לא הייתה לנו ברירה, ואני כבר נכנסתי למשא ומתן ונתן ברירה. אז אמר לי ככה. חלוצים, ניתן את הרשימות של חלוצים. חלוצים כאילו בידינו, היו לנו הרשימות הרי בידינו. ועשינו רשימה כ-600 או כ-700 שמות. הראשון הייתי אני ברשימה, משפחה שלי, כמה חברים שלי. אשתך ו... כן, אחי כבר היה נסע, אבל גיסי, אחי, אשתי. ויהיו אחרי שנות כמה עסקנים שהסכימו, כמה עסקנים מהמשרד ארץ ישראל, אנחנו מהמשרד ארץ ישראל הסכמנו לתת את השמות. כלומר זה היה סיכון? סיכון, ברור. לא ידענו מה יעשו עם השמות. ועמדנו את השמות שלנו, ואחרי עמדנו את השמות של כל החלוצים שהיו לנו, שהיו הרשמות, וכל מי שיכולנו לשכנע אותו שאל יפחד, שיסתכל. ונתנו את הרשימה. מאחורי ישיבה גם כן? כמה שהיו לנו. כמה שהיו לי, לא, הרי יכולנו להתקשר רק עם אלה שהיו בקובנה, או עם החלוצים שהרשימות שלהם נמצאים אצלנו ולא שאלנו אותם. הם, או זהו, הם לא צריכים לבוא. לא, לא, אנחנו עשינו רק שמות, שמות. ועשינו רשימה של שמות, נכנסתי תזכיר עם הרשימה של השמות. כמה? 700. 700. 600 או 700, אין לנו בכל מאוד. נכנסנו לגלובצקי,
והוא אמר שהוא צריך לקבל על זה תשובה ממוסקווה, כי זה בעיה של ויזה טרנזיט. הוא מנהל את המסע ומתן כאילו ממשלת ליטא מנהלת עם, עם, עם מוסקווה. ואנחנו ראינו לו ויזות יפן היו לנו, אז הם יותר שם. הכנסנו לעניין הזה את אינטוריסט. לטיטורי, לא אינטוריסט, זה היה, השם שלו היה תקאץ'. תקאץ' היה גם, מה יש? באנו לתקאץ', אנחנו נקנה כרטיסים, יהיה לך כסף. טוב, אבל זה היה קצת יותר, בכל אופן, כנראה גם כן היה מעוניין בזה, אני יודע מה הוא עשה. אז עשינו בשני כיוונים, א', המסע ומתן הרשמי עם קובצקי, ב', המסע ומתן השתדלני דרך דוקטור אלקס על פוזניאקוב. לפוזניאקוב לא הלכנו, דוקטור אלקס הלך לפוזניאקוב. מה צריך פוזניאקוב לעשות? פוזניאקוב היה הנציג של ברית המועצות שהוא ימליץ למוסקו שיתנו. אהה, כלומר יבוא לקראת קובצקי. יבוא לקראת קובצקי. זמן מה הלכנו, כמה ימים הלכתי לקובצקי לוודאי, טוב, לא כל פעם נתקבלתי על ידו, אם יש תשובה, יש תשובה, יש תשובה. או לי דוקטור אלקס היו הולכים בדי פעם ופעם. שהוא יוודאי מפוזניאקוב אם יש תשובה. איזה בוקר, השקיעים, אני לא זוכר כמה זמן זה לקח. אני גרתי אז באיזה, בדירה כבר השנייה, שכחתי את השם, אשתי זוכרת את הרחוב. בבוקר השקיעים, זה כבר היה אחר, בינתיים חיסלו את המשרד הישראלי, בינתיים כבר עשו כמה אנשים, ציונים וכו'. בבוקר השקיעים, אולי זה היה בחברים שלי, לפנות בוקר, דפיקה בדלת, אז הדוקטור הזה שאמרתי שאני זוכר את שמו, דופק, מה יש? דוקטור אלקס הודיע לו, שקיבל בלילה ידיעה מפוזניאקוב, שפוזניאקוב אומר שיש, שהלילה ללכת לקבל תשובה, יש תשובה חיובית. זאת אומרת, היא לא ידעה פרטים, אבל יש איזושהי תשובה. רצתי מיד בפתיחת המשרד מגלובצקי, אני בא ואומר, כן, יש תשובה חיובית. יתקבלו ויזה טרנזיט. מי ייתן את הוויזות? מה ייתן את הוויזות? אז הוא אומר, היא, ברך שזה אין כבודה, ייתן את הוויזות, טרנזיט. איזה... מתי תלכו כבר לשם להתנתחיל בזרטן? שנודע לנו שזה אין כבודה, אז מעלה לי כולנו חרדה, מי ידע אין כבודה, ייתן ביזות ארצית, מה... ויש לה רשימות, יש להם בידיהם. טוב, עד שהולכנו לשם לאותה מקום, אני זוכר באיזה מקום, בינתיים אינטוריסט, זה לא, אני לא זוכר אם זה נקרא איזה אינטוריסט, זה נקרא, מה היה השם של המשרד של תקאץ'. אינטוריסט. הוא קיבל, אצלו הלכנו שהוא ישתדל לעניין הנסיעה לסדר. אם קבל ויזות הוא ישדר, הוא יסדר, קיבל ידיעה רק אם נשאר, אנחנו כפליטים נשארים מטבע זר. עלינו לתת מטבע זר, ואז הוא יסתדר, לא יוכל לתת לנו כרטיסי נסיעה ברכבת, עד ולדיווסטוק ורובלי, מטבע זר. טוב, אז אמרנו להשתדל להשיג מטבע זר, וצבענו כבר לפתח של ה-NKVD, פעם באיזה יום, זה היה כל היום, עד שהודיע שיבדוק אחד אחד וייתן. ופתאום באמת התחיל באיזה לילה, כרגיל שם באיזה נחיל בלילה, והתחיל להכניס אליו אנשים שבאו, והוא לא, לאו דווקא אלה שנמצא ברשימות, כל אחד שרצה שבא אליו, עצב, אם לתת את כל אחד שבא אליו, שיש לו פספורט, ויש לו ויזה, סופית וטרנזיט ויזה. אבל רק לאלה שנוסעים דרך ולדוסטון דרך יפן. מדוע? מפני שאלה שהיו להם ויזות ארץ ישראל, ולא הייתה להם ויזה דרך טורקיה, ודרך טורקיה לא הייתה לנו ויזה, כי המאמצים של ברלס להמציא ויזות טרנזיט דרך טורקיה לא הצליחו, טורקיה לא נתנה ויזות טרנזיט. למרות הדרך שגילית, הדרך שגיליתי זה היה כדי לקבל את ה-N-ויזה. את ה-N-ויזה. אבל הטורקים זה לא עניין. וקונסטנטינופול לא יכולה להשיג ויזה טרנזיט. והטענה שאפשר לנסוע דרך אודסה, ים שחור, זה לא פותר, כי בין כך ובכך צריך לעבור את הדדן האלה, ואז כל הסתנו פה, זה ויזה. אז צריך לבחור את ויזה. אין לכם ויזה טרנזיט, אתם לא יכולים לנסוע דרך. אז לאלה לא נתנו ויזה טרנזיט. גם דרך ולדיווסטוק לא נתנו לאלה? לא,
נתנו רק לאלה שיש להם קרסו ויש להם טרנזיט. זה בהתחלה. ונתנו, יש אנשים שהחזיק אותם שעה, בדק, בחן, חקר, ויש אנשים שנתן מהר. טוב, זה היה נמשך הרבה לילות, בעיקר בלילות, אחרי זה יתחילו כל הלילה, והילדתי מביזות. אני הולדתי, גם כן קיבלתי ממני ויזה, ויזה טרנזיט. היו אנשים ששאל הרבה, היו אנשים ששאל כמעט. אני שמעתי שעכשיו אתה ממשיך, כן. עכשיו אנחנו מכסים את זה, מה שדיברנו. אם כן, אלפים קיבלו אז את הוויזה טרנזיט בברית המועצות, כמובן, עד כמה שאני זכיר, אני זכיר, היו צריכים גם להודיע, להעביר איזה מכתב, ידיעה מאינטרנט שיהיה כרטיס, או שלכתחילה לא דרשו אחרים, כן דרשו שהאינטרנט יודיע שיהיה לו כרטיס, כי יהיה לו כסף וכמה יותר זה. את הוויזות הללו נתנו אחרי כן, בינתיים נתקבלה ידיעה שטורקיה תיתן ויזה טרנזיט. אחרי זמן, זה כבר היה אחרי שאני יצאתי אפילו, כמדומה נתקבלה ידיעה מקובנה. אני יצאתי מקובנה בסוף ספטמבר, כמדומה, 40. 40. והידיעה מברלת שינתנו ויזות נתקבלו רק בינואר, כמדומה. ינואר 41. ואז התחילו לתת גם ויזות לאלה שנוסעים דרך אודסה, דרך טורקיה. או בדצמבר, בכל אופן, יותר מוכן. הסובייטים אז התחילו לתת. הסובייטים, וזה כמה חודשים נתנו. ואז נתנו ויזות גם. נתנו לכתחילה גם ויזות, נתנו, אני זוכר חלק לויזות, בסוף נתנו ויזות טרנזיט גם לאלה שלא היו להם ויזות טורקיות, מפני שבמוסקו יקבלו, אמרת כן, אבל שבמוסקו יקבלו את הויזה הטורקית, את הויזה טרנזיט. אז אנשי קרסו היו ראשונים. כי להם הייתה ויזה טרנזיט, זאת אומרת, הפעם, ואז מה זה נתן להם ויזה טרנזיט. אנשי ארץ ישראל, אלה שהם קיבלו זאת יותר מאוחר, לאחר שנתקבלה הידיעה שהקונסול הטורקי ייתן ויזות טרנזיט דרך טורקיה. את הויזות קיבלו בין אלה שהיו להם ויזות על הפספורט ובין אלה שהיו להם אישורים. האישורים עשו. האישורים ביד. לכן האישורים ביד הצילו את כמה גאי, זה מה הויזה, זה אין אף כמיד. מי שהיה אישור ביד זה כאילו הויזה אין לחוט. כי הרי הפספורט גם כאילו היה פספורט. ככה זה היה רק נייר, זה היה תעודה זמנית. אז כאילו הויזה אין. מי נתן להם כסף בשביל כרטיסים? כסף בשביל כרטיסים, הפליטים, המשרד הארצי לישראל, עשינו מאמצים, לא רק כאיזו ועלות. צריך לדולרים אז. צריך לדולרים, סכומים לא היו גדולים. כסף היה עוז, כל עוד הג'וינט היה, הרי הג'וינט נתן. והג'וינט נתן סכומים גדולים. בקרמן היה עוד זמן מה גם תחת הסובייטים, כמובן שעוד לא יצא, עוד לא... אחרי, רק אחרי. והג'וינט נתן לנו סכומים, יש לי פעם נתת את החשבון, אבל שלחתי דוחות לסוכנות למחלקת עלייה, בטח באחד, בארכיב הציוני בטח יש שם דוחות הללו, שם יש בטח איזה. ושנית, הרבה נתן הפליטים בעצמם עשו. עשו ומחרו תכשיטים, כדי להשיג ולותם, והכנס את כל זה לאינטוריסט, את כך, אמנת כן להשיג, והדרך הייתה רק לשלם עד ולדיווסטוק. ובאדוניה, מוולדיווסטוק ליפן. אני רוצה לומר איך אני יצאתי. לא, תראה, אני... או להפסיק עכשיו. אתה ביקשת להפסיק בשביל מה נחצי. אז, אבל רק בשביל הפעם הבאה, יש לנו כמה אפשרויות. להמשיך באופן כרונולוגי, איך שאתה יצאת, אבל אז אני אשאל אותך קודם, איך באת, שתהיה תמונה שלמה, מווילנה לקובנה. כן. אז תרשום לך שלושה דברים שאני זכיר. הנה פה נרשום. כן, אני צריך להסביר לך, באתי מווילנה לקובנה. ב' פרשת הברחת אנשים מפולניה לליטה. מפולניה לליטה. דרך איש אישור, דרך כל המקומות, כן. וארגון הברחה. ג' איך דרך היציאה על פי ויזות טרנזיט הרוסיות לוולדיווסטוק. היציאה שלי והקבוצה שלנו.
מהיפך. אז כלומר, הקבוצה שלך מאפיינת את... מאפיינת פחות יותר. ואחרי חיים תבוא פרשת יפן. כן, יפן, ועל זה בכלל לא כתוב נדמה לי. לא, טוב. זה לא כתוב. טוב, תודה רבה. עכשיו. דוקטור והבטיק סיים את איתו השיחה השנייה. תודה למתיקה.